זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. נעסוק היום, כמובן, בקורונה. ואתם יודעים מה, אולי ככה נפתח את השידור בטרגדיה הקשה, במושב הכי שמח. פשוט הלילה בעצם נפטר השלישי בתוך משפחה אחת, הרביעי במושב הזה. אליהו שמקה זיכרונו לברכה, רחמים שמקה זיכרונו לברכה, ואברהם רפאל שמקה זיכרונו לברכה, שלושה בני משפחה, שני בנים ואב. הנה אנחנו רואים את התמונה שלהם. טרגדיה נוראית שגובה הקורונה. אנחנו נדבר היום עם ראש המועצה בהמשך השידור הזה, אבל ככה גם היה לי חשוב לפתוח את השידור עם התמונה שלהם ולהוקיר את זכרם, ולדבר על המחיר הכבד שגובה מאיתנו נגיף הקורונה. ונרחיב, כמובן שנרחיב, נדבר גם היום על הדברים שחשף ראש הממשלה אתמול, בנאום שלו בעצרת האום, וגם על האימות שקרה הלילה, הלילה שלנו, של ישראל, בין הנשיא טראמפ לבין המועמד לנשיאות ג'ו ביידן. ועוד נושאים, ככל שיותר לנו הזמן, ילוו אותי, שלום לכם, מתן פלג ודינה דיין. שלום, שלום. כמובן שנדבר על מה שקרה אתמול בשידור ערוץ 20, זה שלא יהיה לכם ספק. פטריוטים, שני פטריוטים. בהרחבה נדבר על זה, על האלימות הקשה, על הבריונות, תגידו אתם. מתקפה אמיתית, וזה מה שהיה חשוב לי להגיד כל הזמן, מתקפה אמיתית על הדמוקרטיה הישראלית, על חופש הביטוי, על חופש המחשבה, על הזכות לביטחון, על הזכות לקניין, כי זה לא שעלו פה כמה חבר'ה ורצו למחות, נכנסו לפריים, אלא במטרה לעצור את השידור, לעצור שידור. וזה בדמוקרטיה, וזה בחברה תוססת, לא יכול להיות. ואני חושב שכמה שנאמר יותר דברים על הדבר הזה, אנחנו לא נצליח להפריז באקט הכל כך כל כך אלים הזה של השתקה. אין לי מילה אחרת. דינה, אני זוכרת שישב באולפן הזה, בפטריוטים, וסיפרת שתקפו אותך במחאה בבלפור עוד. שהייתי בבלפור, אני חושבת שהמחאות, מי שהיה והסתובב, הרגיש את הווייבים, הרגיש את התחושה, את האנרגיה, ואתמול ראיתי את זה בשידור חי, היה לי מאוד מאוד קשה לראות את החברים שלי, את יריב אופנהיימר ואת עידית סילמן, יושבים חסרי אונים, עידית שם מתקפלת, זה היה פשוט מאוד קשות. אני מנסה לדמיין משהו הפוך שהיה קורה. אני חושבת שזה היה פותח את כל מהדורות החדשות בוודאות. שכללו את אברמוביץ'. אני לא מצליחה להבין את האיפה ואיפה. אני מסתכלת ישר, אוקיי? לא מסתכלת לצדדים. יש פה, אין פה, לא יכול להיות פה דאבל סטנדרט. לא יכול להיות סטנדרט כפול. ואנחנו נתקלים בו פעם אחרי פעם. דינה, מה שמטריד אותי זה שנותנים לגיטימציה לאלימות. זה, נכון. זה לא היה קיים. נכון. זה התחיל במחאות, שדיברנו על זה עוד. אני מדברת לפני חודשיים, שלושה, ואמרנו, יש אלימות, יש אלימות, וכולם תשתשו את זה עוד. אבישי בן חיים קיבל אז. נכון, אני ואבישי באותו ערב חטפנו, זה היה ערב מאוד אלים, כשאני זוכרת שאני יושבת ליד שמעון ריקלין בתוכנית שלו, ואומרת לו, שמעון, בוא ניכנס, נראיין את האנשים. הוא אומר לי, שם, משם, שידרתם שם. כן, באיזה סרט? אין מצב. אני אומרת לו, בוא נקום רגע עם עם המיקרופונים, וניגש לשטח, ופשוט שמעון אומר לי, את חיה בלה-לה-לנד, יארגו אותנו, לא האמנתי לו. ואני ראיתי את הדברים, גם בשידור חי ראיתי את הדברים, והמולה, אבל צריך להגיד, מפיק שלנו, הפילו אותו על הרצפה ובעטו לו בצלעות. בועז נפגש, אני תכף נדבר עם בועז. חטפו את המיקרופון. לעידית סילמן חטפו את המיקרופון. קריאות של הטרדה מינית. פר אקסלנס, אני חושבת שפה הדברים צונזרו, כי המילים היו מאוד בוטות, אבל ברשות החברתיות זה בטח מסתובב. זה רץ. קריאות של נאצים. כן. קריאות של נאצים. מתן, תסביר לי את הדבר הזה, דיברנו על זה קצת. נכון. קריאות של נאצים. כל הזמן אתה רואה גורמים בשמאל, גורמים קיצוניים בשמאל. קיצוניים. את יודעת, שמשווים את הימין לנאצים, או נציגים בימין לנאצים. זה מדהים, את יודעת שרונלד רייגן יש לו אמרה מאוד מפורסמת על זה, שהוא אמר שאם הפשיזם יום אחד יחדור לארצות הברית, הוא יחדור על כנפי הליברליזם. וזה מה שאנחנו רואים פה. כנופיות של לובשי חולצות שחורות, פלוגות שחורות, עם דגלים שחורים, אלימים, מתקיפים, ועוצרים שידורים. עכשיו, אני תמיד מדבר על תיבת התהודה, על זה שהשמאל הקיצוני, עם התופים שלו,
מבשל את עצמו, ובאמת אני חושב שבסוף עלול לצאת מפגע שילך וירצח ראש ממשלה או נבחר ציבור, חס ושלום, שדבר כזה יקרה, אבל כשאנחנו כל הזמן מעלימים עין, וזה שדווקא השמאל הישר והציוני הוא מושתק, שאתמול... מושתק ומותקף. אתמול שיריב אופנהיימר סירב לגנות מכל וכל את המפגינים האלה, ואמר שליבו איתם, תכלס אני ריחמתי עליו. כי אין לו ברירה. אני אמרתי לו את זה, זה התקרנפות. מה זה אין לו ברירה? אז אני אגיד. זאת פחד של השתקה, וזה תרבות שחייב לדפוק על השולחן ביחד, ולעצור את זה. יש כמה וכמה אנשי שמאל בתקופה האחרונה, שיוצאים נגד ההתנהלות. ראינו את הדברים גם סביב המחאה על האסי, שמי שתמך בה חטף. אני, קוראים לי כל הזמן ברשתות החברתיות ביביסטית, בלי הפסקה, שאני לאורך שנים נלחמת, מתנגדת לתפיסות העולם הכלכליות של נתניהו, ובגלל זה אני גם לא מצביעה לו לאורך שנים. אבל קוראים לי ביביסטית, כי אני לא מוכנה ליישר קו, כי אני לא מוכנה לקבל את זה. עכשיו, לשים לב, רוצה לדבר על זה רגע, יש בישראל, ואני מאוד מעורבת במה שקורה בשמאל ובקבוצות וכו', יש בישראל חדירה של תפיסת עולם, אחת הקשות של השנים האחרונות, שהיא דגל שחור מבחינתי, אנטיפה ישראלית, פאר אקסלנס, הדבר הזה תופס תאוצה, צריך לשים לב לזה, אני לא יודעת מי עוקב אחרי זה, מי רואה את הדברים, אבל הדבר הזה זה בעצם שמאל, שמוכן ללכת את האקסטרה מייל, וללכת לכיוון של האלימות, והדברים האלה כרגע, הם באמת בנפשנו, כן. ואנחנו צריכים לשים לב לזה, זה דברים שלא נאמרים, הם לא נאמרים, אבל הם לחלוטין ברגע שיהיו גינויים, בשיח. ברגע שיהיו גינויים רפים, אז זה יימשך, אז זה נותן לגיטימציה. עכשיו. וזה לא סתם התקרנפות, כי זה חוסר יכולת יערה לבוא ולהגיד, כי אתה פוחד שתחטוף. אז אני לא מפחדת לחטוף. דברים צריכים להאמר. אבל כמה חברים שלך בשמאל מפחדים? מלא מפחדים. ויש כאלה שעומדים. יש כאלה שמרימים ראש. זה, תקשיבי, כשבאים ואומרים לך ביביסטי תסתמי וכללות נוראיות. לא מודים מקללים. גבלס ואפילו. אבל את מסומנת. אבל את עוד מסומנת. היא נתפסת כבוגדת. אני לא סתם בוגדת. ואני לא מבטאת. אני עומדת ומחזיקה ראש, וזה קשה. ואני גם רוצה להעיר משהו אחר. אנחנו גם באולפן הזה, דבר אחד הצלחנו להסכים, דינה ואני, זה על הנושא של אולי אם תהיה ממשלת קורונה שמאל-ימין, נכון. זה טיפה יוריד את גובה הלאה. חשבנו ככה, שנינו. חשבנו ככה. היו הרבה שחשבו ככה בימין וכאלה בשמאל, ועובדה שהמצב הזה גם משיך להידרדר, אז... אני חושבת שהממשלה הזאת... עידית סילמן מצטרפת אלינו, עידית, שלום. נכון. שלום יערה, שלום מתן, שלום דינה. קודם כל, חיבוק על מה שעברת אתמול. את היית נראית מבועלת, זו האמת. האמת היא שהייתי מבועלת כי דאגתי לבריאותי, תתפלאו, אני בהחלט, אני באה מעולם הבריאות, אני מאוד מקפידה לשמור גם מרחק, גם על עטיית מסכות. אתם יודעים, אני לא רציתי להגיע אתמול לאולפנים של ערוץ 20 כדי לא להיות באולפן סגור, אז אמרתי, אני אלך לאולפן הפתוח עם יריב ברחבת הבימה, והממה לא לפי התוכניות, כמו שאומרים. אז באמת אני יכולה לאתר על זה, כי באמת היה אלימות, היה בלגן, היה גם כללות ברמה האישית. היה קריאות סקסיסטיות, שמעתי... תראי, אני לא שמעתי הכל, כי היה כאוס כזה רציני, שאנשים באמת התחילו לעלות עלינו, ומאחורינו לא רואים את זה במצלמות, אבל יש את המזרקה הגדולה, את האדם הגדול שם של הבימה, אין לאן ללכת אחורה כל כך, וכבר כמעט נפלנו לתוך המים. ובאמת חרדתי לעצמי ולבריאותי, אנחנו ביקשנו מאנשים לא להתקרב, וכשראינו שהם מתקרבים ושזה פתאום בכלל לא בכיוון וסוגר עלינו, אני ברמה אישית ראיתי את גולן שם וגם סימנתי לו וראיתי שהוא קולט שאנחנו נמצאים באיזושהי מציאות לא הגיונית, והוא באמת בא ועזר לנו ואני מודה לו מאוד על זה, ואי אפשר להתעלם, זה כואב. אני דיווחתי משם גם על אלימות שראיתי בין מפגינים בינם לבין עצמם, מול איש מבוגר. אנחנו עכשיו רואים את הסרטונים, אני רק אתאר, מה שאנחנו רואים בסרטון עכשיו זה מפיק שלנו על הרצפה. ממש רואים שפילו אותו. נכון, איש צוות הצלם שפילו אותו. ובאמת אני חייבת לומר, אנחנו נמצאים עכשיו בשיא המלחמה מול נגיף נוראי, כולנו. כרגע קדושת החיים של כל המגזרים, של כל האנשים, היא קודם כל וגם שמירת הבריאות שלנו. והציבור הוא זה שצריך להתנהל בצורה נכונה. ראינו, הממשלה מסכימה עם מה שמתן ודינה אמרו פה, ממשלת אחדות כחול לבן ליכוד, לא עובד. ואני חייבת להגיד שלעם עכשיו מה שחשוב זה בריאות ופרנסה, ובזה הממשלה צריכה להתעסק. אני כן יכולה לומר שכל מה שראינו אתמול,
שסגרו את הכלכלה. אני בהחלט מסכימה עם כל מי שדיבר שם אתמול על זה שזה פשע גדול כלפי האזרחים, כי בעצם אנחנו סוגרים סגר מלא כדי לאסור הפגנות. כן, אבל עידית, אנחנו מדברים על, את יודעת, אנחנו מדברים על, את יודעת, אפילו מדברים פה על זכות ההפגנה. כן, אבל יאללה, אתם מותקפתם. אני אגיד לך מה, חופש הביטוי, חופש הביטוי הוא גם חופש הביטוי שלנו כאנשים שמשדרים, וחופש הביטוי כעיתונאים, ולא רק אלה שמפגינים, ולכן את יודעת מי שבא בשם חופש הביטוי והורס ורומס אחרים, זה בהחלט לא מתאים, ואני שמחה שהגיעו תוך זמן קטר שוטרים ואנשי יסם, שגם בועז גולן טרח להזמין, כי הוא קלט שהולך הדבר לרצוח ולהגיע. וגם הם חטפו מכות, אנחנו רואים את הסרטונים, גם הם חטפו מכות. ובאופן אישי אני חייבת לומר שאני לא ראיתי את זה ככה, אני לכתחילה תעת חשבתי שהם באים להפגין, וראיתי לאט לאט המונים. מה זה אומר? שבסוף אין גם מתווה נכון להפגנות. חברים, אנחנו לא נמצאים בנישה הזאת רק היום. זה כבר כמה חודשים. אנשים בסוף מאבדים את הפרנסה, כי לא הצליחו להגיע לאיזושהי הסכמה ומתווה על הפגנות, אוקיי? ובאמת אנחנו רואים שאף אחד מהשרים גם לא נלחם על זה. וניסן קורן, שנכנס לממשלה ומתנהג שם באמת כמו גיא חמישי, ביחד עם מנדלבליט, החליטו שזה לא מתאים להם. עידית, יקירתי, אני לא יכולה ללכת איתך לשיח על מתווה למחאות, כשאתם חוטפים מכות, זה לא מחאה, זה אנרכיה. לא, לא, אני חייבת לומר, זה אנרכיה, אבל אני חייבת לומר שהאנרכיה הזאת צריך לקבל עליה החלטה. אם אין הפגנות, אז אין הפגנות. ואם יש הפגנות, אז צריך להיות מתווה להפגנות. אין לי בעיה שיפגינו. זה לא היה מתווה. אין לי בעיה שיפגינו מול עמדת ערוץ 20 כל יום, כל היום. כל עוד הם לא מפוצצים שידור כמובן. נכון. אני ראיתי שחטפו לך מיקרופון. נכון, ולכן אני אומרת שגם אין מתווה להפגנות. איך יכול להיות שמגיעים כל כך הרבה אנשים ועומדים בצפיפות כל כך גדולה? כן. ובאמת מסכנים את הבריאות של כולנו. כן. עכשיו, זה באמת תוצאה של חוסר מנהיגות, יערה, ואני חייבת לומר את זה בצורה אמיתית. כן. כי בסוף בסוף זה פוגע באנשים, זה פוגע בפרנסה של כולנו, כי לא מצליחים להגיע לאיזושהי הסכמה או מתווה על ההפגנות, וההפגנות האלה הם לא מהיום. כן. הם כבר כאן הרבה זמן, ואנחנו רואים שזה דבר שהוא מסכן. טוב, אנחנו... צר לי על התמונות הקשות שראינו אתמול. טוב, אנחנו מסכימות... אנחנו מסכימות בעניין הזה של לא היה מי שידפוק על השולחן בזמן. ויגיד, את יודעת, יועץ משפטי, לא יועץ משפטי, מתווה, לא מתווה. יש פה מנהיגים, יש פה נבחרי ציבור, תקבלו החלטות. זה נכון, אבל הנבחרי ציבור והמנהיגים צריכים להראות מנהיגות. כן. תשמעי, אני אמרתי את זה לא פעם. טוב. עזבו עכשיו מנהיגות של בן אדם כזה או אחר, אבל שמו כאן מתווים על השולחן. טוב. נטלי בנט שם תוכנית שיכלו ליישם אותה כבר מזמן, ולא היינו צריכים להיות בגל שני. טוב, רצינו לדבר על אלימות, הגענו ל... לא, אני את האלימות, אני לא מצדיקה משום סוג שהוא, ואני חושבת שהאלימות הזו, טוב שהגיעה משטרה, וצריכה להיות משטרה במקומות האלה, וצריכה להגן על האנשים. ואנחנו שמחים שיצאת ללא פגע. עידית סילמן, תודה. תודה, תודה. תודה רבה. בואו נראה קטע קטן מאתמול, ומיד בועז גולן יצטרף אלינו. שמעון ריקלין נאצים! ערוץ של נאצים! בועז גולן, שלום. לא שומעים. בועז, שומע אותי? שומע. ערוץ 20, 04-04, אם עוד צריך להגיד את זה כאן. כן, בוא, אז תאר לנו מה ראינו בסרטונים, האמירות, ה... טוב, מיד נבדוק מה קורה עם בועז. מתן, יוזמה שלכם נגד, מה, נגד האלימות, נגד... אז זהו, אז אנחנו בטח בעקבות מה שקרה אתמול, שזה ממש הקזוס בלי, הקש האחרון, החלטנו להוציא את כל הסניפים של אם תרצו מהקמפוסים החוצה לרחוב, והקמנו סניפים אזרחיים. הקריאה הזאת התחילה אתמול בלילה, וכבר היום יש לנו מעל ב-20 מוקדים בארץ. אנחנו קוראים לזה שומרי ישראל. אנחנו גם היום, אגב, כבר בחלוקה של בריזנטים, אנשים יתלו שלטים, מרפסות, מתנגדים לאנרכיה, רוצים לשמור על ישראל יהודית ודמוקרטית, שומרי ישראל. אנחנו, אני אומר את זה אגב בצער. מה, הגענו ממש למקום הזה? אנחנו הגענו למצב היום. אנרכיה ברחובות. אנחנו הגענו למצב היום שאם יש הפגנות של שמאל קיצוני, אנחנו רואים אלימות. ומול האלימות הזאת, אנחנו נציב אזרחים עם חולצות לבנות, עם דגל ישראל, שיעמדו ויתריעו, ואם יפגעו, יתעדו. אני חייבת להגיד, רגע, חברים, אתם חייבים להבין את זה, בסדר? הקומץ הזה, ובעיניי זה קומץ, זה לא יותר מ-20-30... קומץ שמשפיע פה המון על משהו. שמאוד משפיע על השיח, הוא מחזיק את השיח מאוד מאוד חזק.
אבל תזכרו שזה קומץ בשמאל, השמאל עצמו, אני יודעת את זה, אני בטוחה בזה, היום שמעתי גם, גם ברשת ב' אנשים... טוב, חברים, שנייה, אני יוצא אני לא מקלה בזה ראש. דינה, נחזור, בועז מצטרף אלינו, בועז גולן. כן. בועז, אתה שומע אותי עכשיו? טוב, יאללה, חבר'ה... בסדר, נו, רצינו לשמוע ממך על האירוע אתמול, פשוט תן לנו. לא שומע, חבר'ה, תבדקו את הסאונד עם בועז ונחזיר אותו. אגב, החבר'ה שלנו יהיו שם, שומרי ישראל, גם היום יהיו כבר בהבימה. בהבימה. לבנות, דגלי ישראל, הנוכחות כבר כאן. אתם מבינים רק שזה באמת, זה כאילו באמת לוקחים אותנו בכוח למקום שאנחנו לא אמורים להיות בו עכשיו. נכון. לא אמורים להיות בו. דינה. וזה לקחת אותנו בכוח. דינה, אני אומרת אתם רואים חברי כנסת, יאיר גולן, אלי אבידר. כי אנשים סותמים את הפה מול שני חברי אבל כנסת. אבל יושבים... אני לא שומעת את אמיר פרץ, אני לא שומעת את איציק שמולי. איפה הם? אז, הם מפחדים לפתוח את הפה, אז באמת. אני רוצה להגיד לך מילה על אמיר פרץ ואיציק שמולי. איפה אנשי האנשים הערכיים שאני מכירה אותם, של אנשים ציונים שלא יהיו נותנים למדינה להתדרדר למקומות האלה. אמיר פרץ ואיציק שמולי, ואני זוכרת את השמות שלהם ממש ממש, גינו את מה שאת הקללות נגד אברמוביץ', עיתונאי אחד שקיבל קללות בחדשות 12. כולם גינו. הם גינו, ואני זוכרת ספציפית את אמיר פרץ ואיציק שמולי. לא שמעתי את קולם בעניין הזה. אני רוצה לציין את מי ששמעתי, אני רוצה לציין את מי ששמעתי. יאיר לפיץ, יצא איזה משהו, האמת, די לקוני, אבל אפילו לא הזכיר את ערוץ 20, אבל אמר, לא תוקפים וזה. יועז הנדל, הדברים רצים אגב. השרה מירי רגב, חברת כנסת קטי שטרית, שלמה קראי, אופיר קאץ. מי במרכז שמאל? איפה הם? איפה הם? לא מפלגת העבודה, בואו, גנץ, אשכנזי. הרי מישהו צריך למתן את השיח, מתן. כל הסיפור של הקורונה, זה מה שמשגע אותי. אוסנת מרק, שאני לא אשכח, כן. שהקורונה הרי גם כל הזמן נותנת לנו הזדמנות לעשות משהו יותר טוב. נכון. הקורונה מאפשרת לך לשפר את מערך הבריאות. הקורונה משפרת לך לשפר דווקא את המערכת הפוליטית. ופה דווקא שמאל וימין באמת צריכים להגיד, רבותיי, זה ערוץ בישראל. עכשיו, שמעתי אתמול את השר מיכאל ביטון מתראיין. השר מיכאל ביטון, הוא באמת אומר, כרגע צריך להיות מחאות בהגבלה, אני בעד החוק הזה. אגב, מיקי חיימוביץ' היחידה שעלתה מכחול לבן להתנגד ואמרה, אני אעשה קצב מצפוני. אבל את שומעת את האמירות, לפחות המאחדות, מיכאל ביטון... זה אנשים שאני מצפה לשמוע כן, עכשיו, אבל, איך הם? אבל עדיין, שמעתי היום גם את גופי התקשורת השונים, אף אחד לא עוסק בזה, זה לא מעניין אותם, אנשי תקשורת הותקפו, אני לא ראיתי תקיפה שימו כזאת. שימו לב רגע. אני לא זוכרת אני תקיפה כזאת. אני חייבת רגע שנעלה רגע תמבה, תשימו לב מה קורה כאן. מה שקורה כאן זה דבר נוראי. השיח הולך ומקצין, זה הופך להיות, וזה באמת סביב 30,000 איש שעומדים ברחובות וצועקים ביחד. אני רוצה לשמוע את המנהיגים המתונים שלנו. לאורך שנים דיברו פה על עם ישראל, ארץ ישראל, כל הטיקט של כחול לבן היה ממלכתיות. בואו, תקומו באומץ ותצאו נגדם. זו לא העת, זה לא העת להפגנות. אגב, בנושא של הדגלים השחורים, כל הקריים מיניסטר הזה, באמת אפשר להסתכל על זה בשני היבטים. אתה יכול להסתכל על המחאה הזאת ולהגיד היא מחאה כושלת בכך שהיא לא מצליחה להביא עוד אנשים, להבדיל מהמחאת הקוטג' שצריכה להביא קהלים נתונים שלא משוייכים אוטומטית לגרעין הזה. אף אחד מתון לא יצטרף אליהם. יחד עם זאת, ההצלחה של הקריים מיניסטר היא בכך שהיא חושפת, לדעתי, את אפסיותה של המערכת, את אפסיותם של נבחרי הציבור שלנו, שלא מצליחים לטפל בדרך. חבר'ה, יש לנו את הקטע הבא שאנחנו רוצים לראות? יש לנו? כן, קדימה. טוב, חברים, אני מניחה שבערוץ 20 עוד נמשיך להראות ולדוש בזה. ואמרנו... זה יהיה באיזשהו מקום אחר, יארה? לא. מישהו ידבר על זה היום בערוץ 12? לא, להערכתי לא. שמעתי בגלץ רק אמיר איבגי עסק בזה. כמובן. ואחרים מחרישים, אפילו ראיתי עיתונאים שמצייצים בזלזול. אלה לא עיתונאים, אז מותר להפריע לשידור.
בושה וחרפה לאותם עיתונאים, בעיקר עיתונאי ברנג'ה. ופה אגב, זה גדול, שהמחנה הלאומי יודע... תינופת של אמירות. לבקר חמורות את האנשים ביצהר, שגם שם יש אנרכיסטים, ומגנים אותם, ואם חס ושלום איזשהו ימני עושה משהו בריוני, מקצה לקצה, מבצלאל סמוטריץ' ועד לא יודע מי, כולם מגנים. כן. כולם אוהבים לגנות. ופה השמאל הוא מיישר קו, הוא שותק. נגיד משהו. וזה דוח רב. יערה, אני רוצה להגיד משהו. המנהיג הראשון מהמרכז שמאל שיקום ויגיד בצורה ברורה, הדבר הזה צריך להיגמר. ההפגנות האלה צריכות להיגמר, זו עת חירום, אנחנו לא יכולים להמשיך. לא יחטוף בראש. לא קורה. לצערי השיקולים הם זרים, השיקולים הם אינטרסנטיים, הם תועלתניים. רוב הציבור מסתכל על הדברים האלה בשעת נפש. בסוף זה רק גורם באמת לימין לעשות העתק של השמאל במובן הזה, כולם מקסימים, ברור. אגב, כמו אם תרצו עכשיו אנחנו באים והולדנו את שומרי ישראל, מיזם שהמטרה שלו היא לבלום את הדבר הזה. בואו תשמעו, נתי טוקר, כן, דה מרקר, בואו נעשה סדר, ערוץ 20 מינו גוף עיתונאים, להשתמש במונחים מדויקים של קלמן, אלה לא גידולי פרא, אלא הג'ונגל עצמו שמרעיל ערב ערב בשקרים את השיח הציבורי, והכל כדי לנרמל שחיתות, השתקת עיתונאים לא הייתה שם. כן היה צעד אלים של פגיעה בשידור, זה מכוער גם אם היו עושים את זה לערוץ הקניות. עיתונאים, חברים. ערוץ הקניות. זה הברנג'ה. זה אנחנו ג'ונגל, אנחנו זה, כי קלמן אמר, והוא יותר חכם. זאת הצדקה של אלימות. וזה, ואתה יודע מה? ואז יש את האלימות הזאת. אני רוצה לשאול אותך שאלה. זה בדיוק זה, זה בדיוק זה. אתם נשים, אתן נשים. מה ההבדל בין זה לבין לבוא ולהגיד, אישה, טוב, הציקו לה כי הייתה עם מכנס קצר. אין הנחה. מתן, היו שם קריאות של הטרדה מינית, רסמי. עד משמעית. ואני לא שמעתי אף פמיניסטית, אף ארגוני נשים, אף אחד לא מדבר, הכל בסדר. חברים, נצא להפסקת פרסומות ומיד נחזור. חזרנו חברים, אנחנו עוברים לחשיפה של נתניהו אתמול בעצרת האום. דבר מדהים, תכף גם נראה את התמונות. דוקטור אדי כהן, מזרחן וחוקר במרכז בגין סעדת, שלום. שלום, שלום. דוקטור כהן, בוא, ספר לנו באמת, למי שלא הספיק להתעדכן, לא ראיתי על זה מספיק גם שדיברו על הנושא הזה, מה אתמול נתניהו מגלה לציבור, לכלל העולם בעצרת האום? טוב, קודם כל היה נאום כמעט מושלם, הייתי אומר. הוא חשף את הפרצוף של האיראנים, חשף את אויבי השלום, דיבר על הסכם השלום, אבל בעיקר חשף על מצבורי נשק, על מחסני נשק שנמצאים בביירות, ושעלולים להתפוצץ כפי שהיה הפיצוץ הגדול בנמל ביירות לפני יותר מחודש. מיד אחרי שמיעת הנאום, מיד, אבל מיד, נסראללה קרא לעיתונאים לבוא כדי להדגיש, כדי להבהיר שדברי נתניהו שקר. זאת מסיבת העיתונאים הכי קצרה ששמעתי או שראיתי בחיים שלי. תוך שעה ורבע, עשרות עיתונאים התייצבו בביירות, והחלו סיורים מתודרכים על ידי פעילי חיזבאללה, וכמובן, כמובן, לא מצאו נשק, כמובן. אבל הרשתות החברתיות אתמול באמת דנו ארוכות כל הלילה בנושא הזה, ורוב הציבור, כאילו רוב הרשתות, רוב הפעילים, אם את רוצה, הם מאמינים לנתניהו, ראו שלפני שנתיים דיבר על המחסם בנמל וכן קרה פיצוץ. הנאום היה מושלם, חבל שהתעסק בסוגיה הפלסטינית. כולם שכחו, אף אחד לא אכפת לו מהסוגיה הפלסטינית, אבל הוא שוב הזכיר את מחמוד עבאס. בוא נחזור ללבנון. כן. הוא מראה שם את המפה, באמת, לא יודעת, איך אפשר להתווכח עם הדבר הזה? הוא מראה שם מפה בתוך בנייני מגורים, איפה נמצא חברת הגז, ואיפה נמצא הכניסה למפעל, כלומר, הכל הוא מראה שם. איך הם מצליחים בכלל להתמודד עם האמירות שלו, עם הטענות שלו ועם הראיות שהוא מציג? תראי, זה לא מסופח להראות מקומות. עכשיו, בגוגל ארת אני יכול להיכנס לרחוב בתהרן ולהגיד לך מה יש פה ושם. עובדה שלא, אף אחד לא הראה את זה עד עכשיו, אתה יודע, כמו שראש הממשלה עשה. נכון, זאת לא הפעם הראשונה שעושה את זה. תראי, לפני שבועיים התרחש עוד פיצוץ בדרום לבנון, עוד מחסן של חיזבאללה שהתפוצץ. כלומר, הדברים האלה כן עובדים. זה סוג של לוחמה פסיכולוגית, זה סוג של, בוא נגיד, נתניהו מטריע, הוא אומר ללבנונים, אני לא אויב,
ישראל היא לא האויב. יש לכם נשק מעל הראש שלכם. זה סוג של לוחמה פסיכולוגית שכן עובדת, וגם יש תקדימים. הרי אני בטוח שראש הממשלה לא משקר, הרי אני בטוח שיש מידע מודיעיני שהצביע על... מה זאת אומרת, דוקטור כהן, דוקטור רדי כהן, הוא מראה את התמונות מהכניסה למפעל הטילים, איך אפשר בכלל, זאת אומרת, איך אפשר להטיל בזה ספק? אבל אני רוצה גם להבין ממך מה זה עושה לעם הלבנוני, מה נשמע בשיח בציבור שם? אני דיברתי עם כמה לבנונים, שלא גרים כמובן בלבנון, אמרו לי, נורא והיום, נורא והיום. התמונות של הפיצוץ בנמל ביירות חזרו לראשם של כל הלבנונים. הם מפחדים מחיזבאללה, הם לא יכולים לעשות כלום. נסראללה הורה לעיתונאים לבוא, ואת יודעת, כאילו לנקות אותו. וחיזבאללה גם ענה לנתניהו באותו יום, כמה רבע שעה אחרי הנאום, נסראללה אמר, הוא לא כחיש שיש טילים, אמר, יש לנו טילים, ואנחנו יודעים איפה לחביא אותם. כן. דוקטור רדי כהן, מזרחן וחוקר במרכז בגין סעדת, הדברים ברורים, תודה. תודה רבה לכם. תודה. מתן, שוט. זה מרתק, כל מה שקורה בלבנון אגב הוא מרתק מאוד. בכלל, זה פלא. לבנון היא פלא, כי 10 שנים אנחנו נמצאים בחורף אסלאמי, אביב ערבי, כל אחד יקרא לזה שהוא רוצה. כן. קריסה של מדינות לתוך עצמם, ולבנון, המדינה שהכי מתבקש שתתפרק, היא לא מתפרקת. לא מתפרקת. היא לא מתפרקת, כי מאזן האימה שם, החרדה, בגלל שיש שם כל כך הרבה מלחמות פנימיות, וכל קבוצה דתית היא מיליציה, אז אף אחד לא רוצה לזוז, וזה בסוף מה שמונע מלבנון להתפרק. מה שאתמול נתניהו עשה, זה פיגוע מודיעיני קודם כל, חשיפה ממש, וזה פיגוע חברתי. כי הוא עשה את זה לאיראנים אותו דבר. הוא עשה לאיראנים אותו דבר. נכון, נכון, אבל עכשיו לעשות את זה ללבנון, זה באמת לזרוק אפרור לתוך חבית נפץ, שממילא היא חבית נפץ, אבל עדיין אני לא חושב שיהיה אפשר להפיל את חיזבאללה. הם כל כך יציבים וכל כך מרתיעים את שאר הכוחות. זה עוד פעם, זה לא חיזבאללה, זה איראן בסופו של דבר. ומה שבעצם אנחנו רואים כאן זה באמת מאמץ מודיעיני של ישראל, שנתניהו חושף אותו בצורה מדהימה. זה מדהים לראות את זה, מדהים אותי שלא שמעתי על זה יותר מדי עוד פעם. הוא פונה לתושבי. כי באמת היה פה חשיפה מדהימה. שהוא באמת, הפנייה היא באמת לתושבים. הוא פונה לתושבי ג'נח, אני מקווה שאני מבטאת את זה נכון. נקודתי, תתעוררו. והוא אומר להם, תתעוררו, והוא מראה שם את בתי המגורים, אתם ממש בסכנה מתמדת, ואתה יודע, וזו גם אמירה. כן. מי שמאיים על החיים שלנו, אנחנו חיים איתך. זה מדהים, הם מעלים את זה ברשת, הם מעלים סרטונים ברשת, גם באנגלית, והם אומרים, כשישראל נלחמה בנו במלחמת לבנון, עדיין היה לנו מה לאכול. עדיין היה לנו חשמל, היום חיזבאללה לא נותנים לנו אוכל ומים וקורונה. בואו נראה קטע קטן. We all saw the terrible explosion at Beirut port last month. The explosion happened here. This is the Beirut port. 200 people died, thousands of people were injured, and a quarter of a million people were made homeless. Now here's where the next explosion could take place, right here. This is the Beirut neighborhood of Janakh. It's right next to the international airport. And here, Hezbollah is keeping a secret arms depot. This secret arms depot right here is adjacent, a meter away from a gas company. These are gas canisters right here. It's a few meters away from a gas station. It's 50 meters away from the gas company. Here are more gas trucks. And it's embedded in civilian housing here, civilian housing here. The Janakh neighborhood residents, this is the actual coordinates. So I want to show you the entrance to Hezbollah's missile factory, because that's what it is. It's right here. This is the gas company, and this is the missile explosive depot. I say to the people of Janakh, you've got to act now. You've got to protest this. Because if this thing explodes, it's another tragedy. I say to the people of Lebanon, Israel means you no harm, but Iran does. Iran and Hezbollah have deliberately put you and your families in grave danger. And what you should make clear is what they have done is unacceptable. You should tell them, tear these depots down. Just a few days ago,
One of these depots exploded at Ein Kana in South Lebanon. And that is why the international community must insist that Hezbollah stop using Lebanon and Lebanese civilians as human shields. טוב, אני מרגישה שאפשר ללכת לשתות קפה בג'אנח כבר, אנחנו יודעים שם את כל העיקולים. מכירים שם? מכירים את הפלאפל, דה. אבא שלי, תמצאת את זה כל כך יפה. הוא אמר, יש הרבה פוליטיקאים בישראל, אבל נתניהו הוא אלפי רמות מעל כולם. וזה פשוט זה נכון. מה אני אגיד? מה אפשר להגיד? הוא על אדם. מה אפשר להגיד? זה לא... בסוף עם ישראל... זה כמו חלום, זה כמו... מה אני יכולה להגיד? דינה, את יכולה לצחוק, נו, מה אני יכולה להגיד? כזה מנהיג, בעצרת האום, הוא עושה מי מכל האויבים שלנו, כאילו... אין מה לעשות. אין מה להגיד. עם ישראל זכה בו. קובי פינקלר, פרשן ענייני צבא שלנו, ערוץ 20, שלום. שלום, ערב טוב, יואב. קובי, מה, כיפת ברזל לארצות הברית? תשמעי, זה לא יאומן שם דברים על זה. 9 שנים אחרי שאמיר פרץ שר ביטחון, ומחליט בניגוד לכל היועצים, כולל האמריקנים, שביקשו שירכשו מהם את המערכת שלהם, את המערכת הלייזר שלהם, של הנאוטילוס, פתאום ישראל למוצאת את עצמה מוכרת לא רק מערכת אחת, אלא שתי מערכות שכיפת ברזל לארצות הברית הגדולה, עם כל היכולות שלה, ועם כל ההצטיידות שלה, ועם כל הטכנולוגיה שלה, אז זה קורה במשך, בשקט השנתיים האחרונות, אבל לפני כמה שעות זה יצא לפועל, ובעוד כמה שבועות זה יצא עוד פעם לפועל עם המערכת השנייה, וכאשר מדינת ישראל מצליחה לשכנע את ארצות הברית הגדולה, שזאת המערכת היעילה ביותר, הטובה ביותר, עם 95% הצלחה בישראל בנתוני אמת, לא בנתונים של מדברי נבדה ואריזונה הרחוקים בארצות הברית, ולא במקומות שכמעט ואין בהם שום עימותים, על גבול מקסיקו, ארצות הברית, אלא בלב ליבו של המזרח התיכון. אז ארצות הברית, כן, בעזרתה של חברת רפאל, מצליחה למכור את המערכת הזאת, ובאמת, הצלחה גדולה במערכת הביטחון, אתה שומע מכל הבכירים של הצבא את היכולות הגדולות של המערכת הזאת. כאן חלקים מאיתנו ישאלו. טוב, רגע, בדיוק, בוא נשחיל שאלה, מה הם יעשו עם הדבר הזה? כן, אבל אני רציתי לשאול את השאלה אחרת. אני אענה לך גם על השאלה שלה. השאלה שלנו היא, אנחנו בסך הכל אנחנו צריכים עוד מערכות כאלה. זה לא מספיק לנו הכמות שישנה היום, אבל תמיד נמכור לארצות הברית. מה הם יעשו? הם נמצאים בכמה וכמה אזורי אימות מאוד משמעותיים. ראינו את הסיפור של ערב הסעודית, והצבא שלהם נמצא שם. ראינו את האימותים שלהם באפגניסטן, שכל אימת שקורה משהו, אז מתחילים לראות טילים עליהם ועל הבסיסים שלהם. יש להם בסיסים פעילים ברחבי העולם, ולכן הם דואגים לשדרג אותם, אבל אני חושב בראש ובראשונה הערה, וזה צריך להיות בחינות, בהמשך לדברים המאוד יפים שאמרתם קודם על נתניהו, זאת עוד הצלחה, הם הקשרים עם טראמפ, אילולי נמצא ארצות הברית טראמפ שם עכשיו בשלטון, ספק רב אם היינו רואים גם מסכרת הזאת יוצאת אל הפועל, אז גיבוי כזה, וזה עוד מחווה ועוד מתנה גם של הנשיא האמריקני חודש לפני, החודש וחצי לפני הבחירות שם, גם לישראל, אז בהחלט הצלחה משני הכיוונים. קודם כל שמצליחים להביא את המערכת הזאת בכדי תוצאת ארצות הברית, והדבר השני, שארצות הברית מוכחה לעולם. הנה, אנחנו רכשנו אותם, אנחנו עם כל הטכנולוגיה שלנו, אנחנו עם כל הידע שלנו, אז בואו תלכו בעקבותינו, ואז יכולה להיות עוד עסקה טובה לישראל. אנחנו הקטנים. אם אני צריכה קצת לשוט במחשבות שלי, אני שומעת אמירות פלוס רמיזות, גם של סגן שר הבריאות וגם של גורמים נוספים, שאנחנו כרגע מקבלים הרבה דברים מארצות הברית, גם איזשהו עניינים של בדיקות, אני מדברת על הקורונה כמובן, גם עניינים של איזשהו תרופות שמסייעים בטיפול עם הנגיף, אז אני יכולה ככה לדמיין שאולי גם יש קשר בין הדברים הללו, כל העסקאות האלה, גם בריאותית וגם צבאית. פינקלר, קובי פינקלר, כן. לא, רציתי להגיד לך שכבר לפני כמה חודשים אנחנו חתמנו עם החברה האמריקנית מודרנה לקנות כבר שילנו כסף, 4 מיליון מנות, זה לא דבר המחשבות שלכם יפות ונכונות. לא, לא, אבל יש גם המון דברים, לא סתם אני אומרת, גם אמירות וגם רמזים, כי יש דברים שאנחנו לא יודעים עליהם. דברים שקורים ואנחנו לא יודעים עליהם. קובי פינקלר, פרשן ענייני צבא וביטחון שלנו, ערוץ 20, תודה. תודה, יאללה, ערב טוב. שוב, זה... אני מבינה שאתם עושים, אבל הייתי רוצה לראות את ה... קודם כל, התמונות הן תמונות חזקות, ולראות באמת את ה... דיברנו על אמיר פרץ קודם, זה באמת היה בתקופה שהוא היה באמת אחד המנהיגי שמאל הגדולים, ועשה פה
מהלך שבמהות שלו היה מהלך חברתי, לבוא ולהגיד אני אגן על הציבור, אני אשים כיפת ברזל על הציבור, קצת שונה מהדוקטרינה של צה"ל, שהולכת כאילו תמיד להתקפה, בכל זאת יצא מאוד חכם. אבל חבר'ה, בכל זאת זה, המון כבוד לאמיר פרץ, אבל יחסים, כמובן, כמובן לא לוקח את זה את הכבוד, אבל יחסים של ארצות הברית, כמו שפינגלר אמר, זה... כן, זה מה, כשאנחנו מדברים על כיפת ברזל, צריך לזכור, אחת הסיבות היחידות שלא היו לה המצאה הזאת קונים, זה כי כל מדינה הייתה יוצאת למלחמה, מלחמת חורמה, אם היו יורים עליה עד כדי כך. כן. הסיבה שארצות הברית קנתה את זה עכשיו, כי יורים ומפצמרים את הבסיסים שלה בעיראק ובאפגניסטן, כן, כמו כן. שהוא אמר. טוב, אתם ישנתם הלילה? אני בשלוש קמתי. באמת? אז בואי תעזרי לנו, בואי תעזרי לנו ביידן, כן ישנתי, זו האמת. קובי ברדה מצטרף אלינו, שלום. שלום. עימות טראמפ ביידן? אז קודם כל צריך להגיד תודה למי שהיה ער וצפה, אבל תן לי, בוא נתחיל מהשיא, תן לי את השיא. מה היה שם, מבחינתך, הרגע ש... לפני שאני אלך תוצאות, עניינים? האמת היא שכל האירוע הזה היה אירוע שיא אחד מתמשך, זה היה כמו איזה לצפות בתאונת דרכים, שאתה לא יכול להוריד את העיניים ממנה, כי כל רגע קרה איזשהו משהו. בוא נגיד שזה לא מאפיין... דיבייטים רגילים, זה היה דיבייטים מהרבה מכות מתחת לחגורה, אבל בסוף, אם מנסים למצוא את המנצח, אז לדעתי, מי שצריך לאסוף את הנקודות בסוף בערב זה ביידן, עם זה שכולנו הגענו מתוך הבנה שמדובר במועמד קשיש, דמנטי, שלא מסוגל לחבר שני משפטים ביחד בליווי של איזשהו מספר, והוא היה חד מאוד כל הערב, דיבר למצלמה ופשוט ניפץ לרסיסים את התזה הזאת שמתגלגלת ואומרת שהבחור לא קשיר לקבל החלטות עבור ארצות הברית. אתה אומר עצם זה שהוא עמד על הרגליים, יש לו שם סוג של ניצחון, זו האמירה. זה לא סוג, זה ניצחון, כי כרגע בסקרים מוביל ביידן. והמטה של טראמפ בנה ממש על הקמפיין הזה, מתוך מקום שבו... די, אבל אתה לא רוצה שאני אחזיר אותך ל-2016 עם מילרי וכל מה ש... אנחנו, אני אשמח לחזור אותך ל-2016. והסקרים, והיא ניצחה גם באימות לדעתי בחלק מהרשתות. אני אשמח לחזור ל-2016, אבל אני רק אגיד לפני זה, שבתוך הפריימוורק הספציפי הזה, המטרה המאוד בסיסית של דונלד טראמפ אתמול באימות, זה לגרום, אני קורא למשוואה הזאת, של אלה שלא רוצים להצביע לא בגלל זה או לא בגלל זה, פשוט שישבו בבית. הרי אם מישהו לא רוצה להצביע לדונלד טראמפ, ועכשיו הוא מגלה גם כן בדיבייט הזה, שהמועמד ביידן הוא דמנטי, אז הוא פשוט מעדיף לשבת בבית. כן. זה היה אמור להיות הניצחון הגדול של דונלד טראמפ אתמול. כי צריך לזכור, דונלד טראמפ זוכה לשיעור תמיכה שלא היה קיים בהיסטוריה. אגב, לא רק של ארצות הברית, גם למשל של סוריה, של אסד האב, כן? 92% תמיכה בבייס. אין דברים כאלה, אין מספרים כאלה, אף אחד לא יכול להראות לי באיזשהו מקום אחר בעולם נתונים כאלה. טוב. זאת אומרת שהלימון שלו סחוט כמעט עד הסוף, לא נשארו טיפות, וזה לא מספיק, כי בפיזית יש יותר אנשים עם אוריינטציה דמוקרטית, אז הרעיון שלו היה לבוא ולהגיד אנשים תשבו בבית. אתם לא, כן. אל תצביעו בשבילו, גם תצביעו בשבילו, וזה לא הלך לו אתמול. קובי, אנחנו חייבים לסיים אימור שלך ככה בשורה, אם בא לך לאמר, לאן... זה עוד מוקדם מדי, כמו שאמרת קודם, זה צדק. טוב. דברי איתי שלושה מלפני הבחירות, אני יותר בשאלה. טוב, אתה חייב לנו, בסדר, שחררנו אותך הפעם. קובי ברדה, מוכל לפוליטיקה אמריקאית, תודה שהיית איתנו. ערב טוב, ביי ביי. בואו נראה קטע מהדברים, ביידן טראמפ אתמול. President, I'm the moderator of this debate, and I would like you to let me ask my question, and then you can answer your question. Well, first of all, I guess I'm debating you, not him, but that's okay. I'm not surprised. Why didn't you do it over the last 25 years? Because you weren't president. Because you weren't president screwing things up. You were a senator. You're the worst president America has ever had. Come on. Let me just tell you, Joe, I've done more in 47 months. I've done more than you've done in 47 years, Joe. We've done things that you never even thought of doing, including gentlemen, fixing the broken military that you gave me. Mr. President, 2 minutes. So when I listened to Joe talking about a transition, there's been no transition from when I won. I won that election. And if you look at crooked Hillary Clinton, if you look at all of the different people, there was no transition because they came after me trying to do a coup. Will you urge your supporters
to stay calm during this extended period, not to engage in any civil unrest? And will you pledge tonight that you will not declare victory until the election has been independently certified? I hope it's going to be a fair election. If it's a fair election, I am 100% on board. But if I see tens of thousands of ballots being manipulated, I can't go along with that. The fact is, I will accept it, and he will too. You know why? Because once the winner is declared after all the ballots are counted, all the votes are counted, that'll be the end of it. That'll be the end of it. And if it's me, in fact, fine. If it's not me, I'll support the outcome. The fact is that everything he's saying so far is simply a lie. I'm not here to call out his lies. Everybody knows he's a liar. But you I just want to make sure. ומהקטע הזה שראיתי ועוד כמה קטעים, אני קצת חולקת על קובי ברדה בעניין הזה, אבל אנחנו רוצים לדבר, יש לנו מה לומר על זה, לשניכם גם דינה שראתה. אנחנו יוצאים עכשיו למבזק, שי רוזנגרטן כבר נכנס לפה, יעביר את המבזק יפה יפה, ואז אנחנו חוזרים שעה הבאה, גם על הסיפור הזה, גם עניינים פוליטיים, גם כמובן קורונה, שאני לא עוזבת, אמרתי כל יום נדבר פה עם אנשים שאיבדו את היקר להם מכל בגלל הקורונה, וגם היום אנחנו עם הסיפורים הקשים, מבזק, חדשות ומיד חוזרים. חזרנו זמן כנסת, אנחנו כמובן קנדה שעה 6, מתן פלג איתנו, דינה דיין איתנו, תכף נדבר על טראמפ, על ארצות הברית, לא הספקנו, ועלל ביטון רוזן, שלום. שלום, שלום, יערה, מה שלומך? בוא נגיד מילה על טראמפ לפני הכל. מילה, חבר'ה, מילה. אני מרגיש שלפעמים אנשים שוכחים את החיים שאנחנו חיים בו. כן. קודם כל, רוב המצביעים לא צופים, לא צפו אתמול באימות, כי המודעות הפוליטית בארצות הברית היא פחותה מבישראל ביפר. אז לא צריך להסתכל על זה בעיניים ישראליות. אוקיי. עכשיו, מי שרואה, גם צריך לזכור, זה מאוד מאוד סלקטיבי. אלה שבעד טראמפ עוקבים באינסטגרם אחרי טראמפ, והם יראו את הקטעים, את הבסטים של טראמפ. מי שעוקב אחרי ביידן יראה את הקטעים הטובים של ביידן, ולכן הגושים לא השתנו, אולי סערה... קיצור, בידור להמונים. זה לא מדויק. בידור להמונים. אולי סערה קלה... כי דווקא, מתן, רואים... יכולה לזוז, אבל... זה אחד המשדרים הכי נצפים, עם הרייטינג הכי גבוה, שיש באופן מסורתי בארצות הברית, זה רייטינג מופגז. האמריקאים... גם השנה זה לא היה משהו מיוחד. האמריקאים יושבים ורואים את הדבר הזה. רק אנחנו מספיק מופרעים כדי לעקוב גם אחרי מה שקורה פה וגם אחרי מה שקורה שם. דינה, עוד משפט, כן. אני חושבת שהוא, בעיניי, מה שטראמפ כן צריך לעשות, זה להוציא אותו זקן. הוא יצא זקן. זאת אומרת, אני הסתכלתי על זה בעיניים ואמרתי, יש לטראמפ מזל מטורף שזה היריב שלו, זה מזל מטורף. אני נשארת... אני נשארת באימור שלי שטראמפ לוקח את הבחירות האלה. אי אפשר לדעת. אני באימור. הלל, מה קורה? בסדר, אני רק אומר, לדעתי זה די צפוי שטראמפ ינצח, זה לא כזה אימור מסוכן. באמת? כן, בסופו של דבר אותם... פרשנים שאמרו שהילרי קלינטון הולכת לקחת בגדול. כן, ראיתי גם. זה אלה שאומרים שביידן כרגע... רשתות התקשורת בארצות הברית נתנו את הניצחון באחוזים לביידן, בסדר, בסדר, שמענו. נתנו להילרי בעבר, בעימות הראשון, הרבה יותר גדול. נכון. בסופו דבר, מה שאת אומרת, מבוגר לא מבוגר, יש בינינו סך הכל 3 או 4 שנים. אבל הוא נראה מבוגר ממנו. הוא ציית שהם צריכים לעשות בדיקות סמים, כאילו. בוא נדבר קורונה. עלייה ברמת התחלואה, ואני שומעת גם נתון על החברה החרדית שאנחנו, אני לא מצליחה להבין, כאילו, לאנחנו מגיעים. אני מעדיף לא להיכנס לענייני החברה החרדית, אם כי גם באוכלוסייה החרדית, כמו באוכלוסייה, כמו המגזר הכללי, אילו עכשיו הפכו אותנו לכל מיני מגזרים וחברות שונות, יש אחוזי הדבקה שמסך הבדיקות שמתבצעים בחברה החרדית, בין 1-4 לבין 1-3 נמצא חיובי. רוב ההדבקות שם, אגב, הם באוכלוסייה הצעירה, מתחת לגילי 24. זה אותם אנשים שלומדים בישיבות. כן, אין מה לעשות. ברגע שלא הפסיקו את הלימודים בישיבות, מספיק שבן אדם אחד חולה, זאת אומרת, הנתונים הגבוהים שאנחנו שומעים, שאנחנו מדברים על... אני שמעתי נתון של 35% מהאוכלוסייה, נשמע לי... מאוד קשה. נשמע לי מוזר, אבל... לא, זה לא נכון. אבל זה נכון. אני שמעתי את זה היום בצורה... כן, שמעתי... 34% מסך הבדיקות... כן, מסך הבדיקות. מסך הבדיקות של החברה החרדית. ממש לא אחד מכל 3 במדינת ישראל חרדי. אנחנו חייבים להגיד את הדברים, אבל בצורה אחרית. אני רק רוצה לומר, לפי מה שאתה אומר,
זאת אומרת, בוא נגיד ככה, היה פה איזשהו תכנון, הרי ידענו שברגע שסוגרים את בחורי הישיבה בקפסולות, הם ידבקו ולקחו את זה בחשבון. נכון. אז אתה אומר, אלה האנשים שלקחו בחשבון, ולכן... נכון. יש ישיבות של 400-500 חולים, מתוך כ-700-800. בסופו של דבר, המחלה הזאת היא מאוד מאוד מדבקת. קפסולות נפלו. וכמו שבחור ישיבה חוזר לביתו. לא, לקחו בחשבון שהם ידבקו. תקשיבו, אבל זה... שמה לקחו בחשבון, אמרו, הם ביחד... אבל מה הבעיה עכשיו? ואני שומעת את זה מהרבה חברות שלי, שהילדים שלהם נמצאים בישיבות, ישיבות קטנות, ישיבות גדולות. וחוזרים עכשיו הביתה. והם בלי בדיקות. כן. חברים, הם חוזרים הביתה לבתים מאוד מאוד צפופים. בחור ישיבה. אני מדברת על חברות שאומרות לי, אנחנו משקשקות, אנחנו לא יודעות מה לעשות. עכשיו, הילד חוזר, אין מה לעשות. הוא בא הביתה. הם לא יודעות אם הוא חולה. אם הוא חולה, הולך להדביק את כל הבית בוודאות. אז חשוב פה להגיד... כשאני צופה עתיד בשבועיים הקרובים, לא פשוט. ואנחנו כבר עכשיו בהמראה. אך ציבור החרדי צריך להתאפס, חברים. טוב. זה גם יעבור, זה יעבור אני... עכשיו מצעירים למבוגרים. אני חושב שמי שצריך להתאפס זה דווקא אנשים שאמונים על בלימת התפשטות המגפה, להכניס בחור ישיבה שיכול להיות שהוא חולה לביתו עם 10 אחים, ולא לקחת אותו למלונית קורונה, זה חוסר אחריות, ואז גם להפנות האצבע המאשימה לאוכלוסייה החרדית. אוכלוסייה החרדית, כמו גם באוכלוסייה החילונית, מי שלא יודע, היה אתמול באזור מסיבה המונית בתוך חניון לשטיפת מכוניות, מה שמכונה המגזר החילוני, וגם מה שמכונה במגזר החרדי, כמובן שגם שם היה כל מיני הדבקות, ובחברה הערבית מדי ערב, אין אוכלוסייה שאפשר להגיד שהיא איזושהי צדיקה, שלא בכלל לא מפרה את הכללים, אצל כולם זה נמצא, המגפה הזאת כרגע נמצאת בעלייה יחסית יותר קטנה ממה שהיא הייתה לפני שערכו לסגר, אבל החדשות הפחות טובות, שאין עדיין בלימה. ולכן חשוב לי להגיד, אני מדבר הרבה עם אנשים שהם בעלי עסקים, אנשים שנמצאים גם במקומות, מנהלים מקומות בילוי וספרים וזה, כל מי שחושב שלקראת תחילת נובמבר אנחנו נחזור לשגרה, לצערי, אנחנו נמצאים שם עוד הרבה רחוק, וכנראה זה גם יהיה מעבר. מה שקורה בתחילת נובמבר, פרופסור גמזו יסיים את תפקידו, אני חושב שזה אפילו נעשה כמה חודשים מאוחר מדי. הביקורת שאנחנו שומעים עליו גם כעת, בתוך קבינט הקורונה וגם בקרב ועדת השרים, יש פשוט, רוני גמזו... אני שומעת את זה בחוץ, שרים מדברים בחוץ. כל התקופה שלו, כל הכהונה שלו, ממתווה הרמזור שלו צלח, וכל מתווה הקפסולות וכל העניינים האלה, פשוט לא הצליח להביא שום בשורה לציבור הישראלי, ותראה מכך היום אנחנו נמצאים במצב הרבה יותר בעייתי. אני רוצה רק לסיים עם משה בר סימן. כן, עוד לא סיימנו, אתה עוד נשאר פה על מנדלבליט. אנחנו שחקן מרכזי שככל הנראה, ככל הנראה, יש איזשהו סיכוי שהוא יחזור להוביל את מאבק נגיף הקורונה, לא בטוח אם בתור טייטל של פרויקטור הקורונה. אני אישית היום שאלתי אותו את השאלה הזאת, והוא השיב, אני לא קיבלתי שום פנייה קונקרטית ורשמית כרגע. טוב, מישהו מנסה לייצר פה ספין, אולי זה אמת, אולי זה לא. שם נוסף רק במשפט, חיים ביבס, יושב ראש השלטון המקומי. די, נו. 100 ראשי רשויות שלחו מכתב לראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו לפני מספר דקות. אני חולה על הפוליטיקאים האלה. בתוך ה... אני מעריכה את כולם, חלילה, אני לא מעריכה את כולם, אבל... מאה ראשי רשויות מבקשים מראש הממשלה. סבבה, לא, הוא מביא את הדיווח של מאה ראשי רשויות, והדיווח הוא... ברור, הוא מהימן. אבל... אבל נו, כן. לא, אני לא חושב שהוא מועמד... כן, ברור שאתה לא חושב. מה שחשוב להגיד, השיח הוא שכרגע לא צריך פרופסור, צריך איש ניהולי, זה כנראה מי שכרגע... תשמע, אני רוצה להגיד לך, ותכף נעבור למנדלבליט. בהתחלה צעקו פרויקטור, פרויקטור, אני לא יודעת למה צריך פרויקטור, יש ראש ממשלה, שר בריאות, אני לא יודעת למה צריך פרויקטור, הביאו פרויקטור, עכשיו הפרויקטור אנחנו רואים שלא הצליח לממש את מה שהוא רוצה, אגב, לדעתי בגלל כל העניינים הפוליטיים הוא לא יכול להתערב בעולם הזה, אבל זו דעתי, אגב, אני שומע שהוא מסתובב עם יחצן. אנחנו... מי? רוני גמזו? כן. עם שניים, למה אחד? מי? להגיד את השמות שלהם, אביבה ורועי, וואלה, שהתקשרו אליי גם אחרי התוכנית, מחרים את ערוץ 20, שניהם לא מוכנים לשתף פעולה. טוב שאמרת את זה בשידור, רגע, שנייה, אני רוצה... יאיר לפיד, מתי התראיין פה פעם האחרונה בערוץ 20? לאלירן טל, לפני שנה. יופי, העיקר הוא מצייץ בטוויטר, שלא יהיה זה... הוא לא נקב בשם של ערוץ 20. הוא לא נקב בשם של ערוץ 20. אמרתי לו שהוא מסוגל לזה. אבל הוא התכוון לערוץ 20, אבל התראיין פה הוא לא מגיע וגם לא אחרים. עכשיו, בסדר. עכשיו, צעקו, גם שר הביטחון לשעבר, שקודם עידית סילמן דיברה איתנו והתפארה בדברים שהוא יכול להביא, והוא חבר כנסת וסופר היום, הוא צעק שצריך להעביר למשרד הביטחון, למערכת הביטחון, לצבא וכו'. גנץ גם אמר, היום אנחנו רואים שהדברים במערכת בצבא לא מתפקדים, גם מלוניות לא עובדות, גם מערכי הקטיעה שרצו להקים לא עובד. כלומר, כל מה שצועקים וצועקים וצועקים,
הלא תרגיעו, קצת צניעות, אף אחד לא חכם מספיק להתמודד עם המשבר הזה, ולא סתם, אני בכלל חושבת שמינוי של פרויקטור לא היה, לא היה חשוב, משפט, ואנחנו עוברים למנדלבליט. אני חייבת להגיד עליו, על, כן. על גמזו, בעיניי הוא צריך לעשות חשבון נפש מאוד מאוד גדול, אני מדברת בתור מי ש, שמסתובבת, כמה שהסתובבתי, כן, עם כיסוי ראש, ואתה מרגיש את, את האגרסיביות והשנאה כלפיך, והחשדנות כלפיך, כמחלה מסתובבת. זה לא בריא לחברה שלנו. והדבר הזה שהוא עשה, והוא בעצם, ודרך אגב, גם חברות שלי שהן בדואיות, שחיות לידי, מדברות אותו דבר, הפחד שלהן לצאת החוצה, כי הן פשוט מתויגות כנוסעות את המחלה, ואנשים מסתובבים והם מפחדים מהם. דינה, ניסנקורן. והוא עשה את זה. ניסנקורן, במוצאי שבת, אמרת את דברים. חד משמעית, הוא אמר את זה. כי זה מה שבסך הכל, אחרי שטיפת מוח ארוכה של הערוצים של 12-13, זה מה שקרה. גם זו, דבר אחד אתה יכול לתת לו קרדיט. הוא ניסה, הוא ניסה. הוא הביא את המיזם, את הרעיון של הרמזור, הוא לא הצליח. לא יודעת. הרמזור במהותו הוא רעיון לא נכון. אבל האחריות פה, שוב, צריך לזכור, היא גם מוטלת על האזרחים. הצבא לא יכול לעשות קסמים, ושום ראש ממשלה, ושום שר ביטחון. אף אחד לא אומר שלא. חברה לא תשתף פעולה. אף אחד לא אומר שלא. טוב, בוא נדבר על היועץ המשפטי מנדלבליט. אתמול הדלפה, ראינו את זה במהדורה ב-12, אבל זה התקבל מעיתון משפחה, ראיין אותו, כתב בשם יוסקוביץ', ראיין אותו לחג הסוכות. ואנחנו מקבלים הקלטות ממש בקולו של מנדלבליט. אגב, הוא אמר דברים דומים במקור ראשון אצל יהודה יפרח, אבל פתאום אנחנו שומעים גם את הדברים בקולו. כן. אני, קודם כל, עולה לי השאלה... התחיל להתראיין? אני לא יודעת, גם עולה לי השאלה איך זה הגיע, כאילו מי הדליף, אבל אתה יודע, זה מקורות של עיתונאים, אני לא אוהבת להתעסק במקורות של עיתונאים, אבל כאילו אם זה הגיע מהצד של המשפחה או מהצד של מנדלבליט, זה מאוד מעניין. מה שהכי תפס אותי בסיפור הזה, אגב, הוא מדבר על ההקלטות עם נוני מוזס בתיק 2000, הוא מדבר כמובן על תיק נתניהו, הוא מדבר על העניין עם הנבצרות, שפתאום הוא אומר, אנחנו נשקול שוב וכולי. הוא התובע הכללי, הוא עוסק בתיק נתניהו, ואנחנו שומעים אותו בקולו מתבטא בעניין לעיתונאי. אני חושב שזה סוג של איום, מה שאנחנו שמענו אתמול, עניין הנבצרות. בהתחלה הוא אומר, אני מתנגד להליכה לנבצרות, כן צריך לכבד את רצונם, צריך לזכור שבסופו של דבר לא מעט אנשים, אפילו רוב מדינת ישראל, רוב הבוחרים בחרו בהמשך כהונתו של בנימין נתניהו. ועכשיו הוא אומר, יכול להיות שאנחנו לא נצליח להימנע וכן נגיע למקום הזה. ועוד מוסיף בכמה קריצות שם ברעיון, שהדברים כן קשורים בהתנהלותו של ראש הממשלה. אני חושב שבסופו של דבר, השאלה הזאת של מי בסופו של דבר קובע במדינת ישראל, גם כל מה שקשור להחלטות שלו על ההפגנות, שהוא התבטא בנושא ואמר, אני למעשה לא מקבל את הכרעת הכנסת בנושא ההחלטה על ההפגנות, למנוע אותם קילומטר מהבית. גם מה שהוא אמר ברעיון לעיתון משפחה, שבסופו של דבר אולי לא יהיה מנוס מהליכה לנבצרות, שזה במילים אחרות מי שלא מבין. אולי נתגלגל. להדיח, אומר, אולי נתגלגל לנבצרות. להדיח את ראש ממשלת ישראל מתפקידו, שדבר שאני חושב שבאמת הוא קו אדום דמוקרטי, צריך לדאוג הערב, אבל אני כן רוצה לסיים בכך שאני מפנה אצבע מאשימה לאנשים שקוראים לעצמם אנשי ימין, שיושבים בממשלת ישראל, שוודאי יכלו לסיים את תפקידו לפני זמן רב, וגם היום יכולים להגיד, אנחנו לא משתפים פעולה עם היועץ המשפטי לממשלה. כן. ברור שאין רוב לפטר אותו, אבל להגיד, אנחנו לא מקבלים את הייעוץ שלו, ואם כחול לבן רוצה להסתייע בשירותים שלו, שיהיה לה בהצלחה, אנחנו הדבר הזה לא נותנים יד. הלל אומר, בין השאר, הרבה דברים הפתיעו אותי. מה זה שבנימין נתניהו יושב עם נוני מוזס? שנים ומדברים ביניהם, אני כמעט נפלתי מהכיסא כשראיתי את זה, זה לא דבר שלא הפתיע אותי, הוא אומר. אוקיי, אבל הוא בעצמו עושה את זה. הוא מתייחס, א', מה זה, זה שהם מדברים, זה שהם מדברים זה לא פלילי, תוכיח פה את הפליליות, אבל הוא מתייחס לדברים בתוך תיקי נתניהו, למען השם הוא התובע. אסור לעשות את זה. זה מופרך, וזה, אתה יודע, אם מדברים פה כבר על דמוקרטיה? איזה דמוקרטיה? יערה, אני לא זוכר שהתפרסם כתב אישום לפרטי פרטים, ברגע שבעצם מנדלבליט הכריז על כך שהוא מאשים את ראש ממשלת ישראל בשוחד מרמה והפרת אמונים. אחרי יום יכלנו לקרוא את כתבי האישום כבר באינטרנט. זה משהו שלא עושים אותו, ויתרה מכך,
שולה זקן בזמנו אמרה, אתם מאשימים כרגע את ראש ממשלת ישראל על כך שהוא נפגש עם עיתונאים וסיקור רועד? כל שני וחמישי בלשכת ראש הממשלה בזמנו שאולמרט היה, הוא נכנסים עיתונאים, וכולם עושים את זה, חוק ישראל היום, אין דבר שהוא יותר סיקור רועד מזה. לכן שוב פעם נשאלת פה השאלה, האם מישהו מנסה להפיל את ראש ממשלת ישראל? לא, זה מתקשר לסיפור, זה מתקשר לסיפור של, מתקשר לסיפור של קלמן ליבסקין, וכל מה שהלך סביב זה ב... בימים האחרונים, שנייה, יערה, אין ברירה. לא מספיק. את הכוכבת שלה. לא מספיק דיברתי. תראו, גם שמעתי אתמול את ריקלין, את המונולוג המאוד חזק שלו, אני אגיד. אבל אני חושבת שהנקודה הזאת היא נקודה שבה אנשים שאוהבים את הדמוקרטיה הישראלית לא יכולים לדמיין סיטואציה שבה ראש הממשלה יפרוש בתמורה לאיזה מחיקת... כי בעצם זה גומר לגמרי את כל הסיפור הזה. יש פה שאלות מהותיות שיושבות פה וצריכות להתברר, והשאלות האלה צריכות להגיע לבירור בבית משפט. בגלל זה אני גם לא כל כך מבינה את ההפגנות, את המהות שלהן, כי בעצם הפגנו מול מנדלבליט, והוא באמת הגיש את כתב האישום הזה. וכרגע ראש הממשלה הוא חף מפשע, עד שהוא יגיע למצב שהוא יעמוד בבית משפט, ותתברר או חפותו או אשמתו. אז כרגע המערכת עבדה, וכל העניינים הפוליטיים האלה רק הופכים את זה, באמת, אצלי מדליקים נורות אדומות. מבלי להתייחס, כן, בבקשה. מרים נאור אמרה דבר נורא חזק. מאוד חשוב, מאוד חשוב. כן, היא אמרה שהמשפט הוא לא רק משפט של נתניהו, הוא משפט גם של מנדלבליט. ואני חושב שפה קבור הכלב. זאת הנקודה הכי חשובה. ולכן, חבל שפה אף אחד לא לוקח אחריות. לכן הוא צריך להחזיר את המפתחות, ולהרים את הידיים, ושמישהו אחר ינהל את התיק. מנסים פה לזרות חול בעיני הציבור. בסוף, הכדור הזה כבר יצא מהאקדח. בדיוק. כשמשפט יתקיים ולא משנה, ליאת בן ארי תהיה שם. בדיוק. אם מנדלבליט תהיה שם. אבל עכשיו, שהתובע הכללי של מדינת ישראל, שהוא גם פרקליט המדינה, כן? הולך ומתראיין בזה עיתון צידי, כאילו לחישה. הוא לא פרקליט המדינה, הוא היועץ המשפטי לממשלה. הוא ממלא מקום. לא, הוא ממלא מקום. מנהים את התפקיד. אבל אני רק רוצה להגיד לך לגבי העיתון. הוא לא סתם פנה למקור ראשון בתדרוך ליהודה איפרח, אני לא עכשיו מתעסקת במקורות של עיתונאים. תדרוך של יהודה איפרח שהדברים נאמרו, ועכשיו בעיתון חרדי. לא, הוא מתדרך בצורה ברורה. זה אין שאלה בכלל. אבל צריך להבין, אנחנו נמצאים פה בברוך מאוד גדול. הוא מתדרך, ואני גם אין לי שאלה שהוא מקושר לילד שקד בקטע. אנחנו עוזבים עכשיו הכל. נושא שאיתו פתחנו. שמעון סוסן, ראש מועצת חבל מודיעין, מצטרף אלינו. שלום. שלום, שלום. קודם כל, אני רוצה לשלוח תנחומים לקהילה, בכלל, אבדה גדולה, שלושה בני משפחה. באמת, זה אסון גדול. אסון גדול. בוא, ספר לי. ככה, במה שלך, ספר לנו. אובדן של אב ושני בנים, זו מכה קשה ממשפחה אחת, ביישוב אחד, אחי שמח, שנמצא במועצה האזורית חבל מודיעין, ואנחנו כולם חשים זאת היטב, זה באמת עצב גדול. אגב, זה תוספת למספר הנפטרים, שגם היו חלקם מהמושב וחלקם מאחרים, השלושה, ממשפחה אחת קשה, קשה, קשה מאוד עם זה. ליבנו עם משפחת שמקה כמובן, ועם כל בית אחי סמך. מדובר במשפחה מאוד מאוד שורשית, אני רוצה לספר עליהם טיפה. כן. האבא רחמים היה ממייסדי המושב, והוא היה חקלאי ורפתן, שנטוע חזק מאוד באדמה. והוא בעצם מהחלוצים שהקימו את היישובים בחבל מודיעין בכלל, ובפרט במושב הכי שמח. הוא כמובן הקים משפחה לתפארת שהייתה גאווה למושב ולמועצה בכלל, הוא היה איש פעיל מאוד. והוא הלך, נפטר לצערנו מהמחלה, ולאחריו שני הבנים שנפטרו אחריו אחד אחרי השני, וזה צער גדול לקהילה במושב ולמועצה. הבנים... שבאמת הם, חשוב לי לומר, היו בריאים, שלמים, עובדים, מתפקדים, רחמים, ואברהם כמובן, היו מעמודת של היישוב ושל המשפחה. אבל אברהם המשיך לעבוד, אברהם שהוא הצעיר ונפטר האחרון, הוא המשיך לעבוד בחקלאות, וניהל את המשק ואת הרפת שלהם לתפארת, והקים משפחה לתפארת, ולפניו כמובן, רחמים שניהל בחברת אקול היה מנהל ועשו עבודה, היו אנשים רגילים. והנה הנה המשפחה הזאת בטרגדיה נוראה שקשה, קשה מאוד, קשה לתפוס, קשה לתפוס.
שמעון, המשפחה במשך שבועות נאבקו בכל מקום, כלומר זה בא אחד אחרי השני. בוא נגיד גם את הגילאים, האב היה בן 77, אבל הבנים 58 ו-53. צעירים מאוד, צעירים מאוד. ובאמת, זו טרגדיה. וגם, אתה יודע, אני קוראת במהלך היום גם תגובות ברשת ופוסטים שמעלים התושבים מהאזור, והם אומרים, הם שמרו על האבא, הם שמרו, הם נשמרו, הם שמו, השתמשו במסכות וכו'. הם עשו מאמץ עליון בעיקר, ולצערנו טרגדיה נורא. אגב, משפחה צנועה שעסקה בנתינה כל העת, בנתינה בלתי סופית לקהילה, מהאבא ועד, ודרך האחים והאחיות, כולם, אנשי נתינה שאין למעלה מהם, באמת, התחושות קשות מאוד לנוכח האסון. אתם מלווים את המשפחה, נכון? מאוד, אנחנו מלווים את המשפחה וכמובן מחזקים אותה, מחזקים את היישוב ועושים הכל, כל מה שצריך למען המשפחה, אבל לצערנו, מה זה מועיל? זה מועיל אולי לנותרים, אבל את אלה שאיבדנו לא נוכל להשיב. ובאמת, זה נראה כאילו... מר סוסן, ברשותך מסר לציבור הישראלי, אתה מלווה את המשפחות. אגב, צריך להגיד, במושב הכי שמח, הרביעי, נכון? היו שלושה בני משפחה. הרביעי, נכון, לפניו יהודה שביט, שהיה חבר יקר ואיש ציבור, שגם הלך בין 70, אולי אפילו פחות, בין 68-9, שנפטר לפני שלושה שבועות בערך, גם באזורים הללו. אנחנו, הייתה מכה במושב אחיסמך, חייב לומר, אבל גם ביישובים אחרים. המסר שלי לציבור, חבריי וידידיי, אנחנו חייבים לשמור ולהישמר, חייבים להקפיד על כל הכללים. אי אפשר לעשות הנחות. אני אומר לכם במפורש, העניין הזה של ההדבקה לעתים הוא מדברים שהם טריוויאליים, נראים בינינו פשוטים. אנחנו מקילים ראש, כולנו חוטאים בחטא הזה, אבל צריכים לדעת שזו תקופה שאנחנו צריכים להקפיד בה הקפדה יתרה. אני אומר, הקפדה יתרה, זה המסר שלי לציבור. אנחנו עושים הכל כדי ללוות את המשפחות שעברו אסונות כעת. נקווה שבזה תמו האסונות. אבל כדי שלא יהיו עוד, אנחנו צריכים למסור את המסר לציבור. אנא מכם, הקפידו בכל אירוע ובבית כנסת ובכל מקום שיש התכנסות, אם בכלל, היום בכלל אסור להתכנס, אבל לך שיהיה מותר, גם אז צריך לי לשמור ולהקפיד על מרחקים ועל מסכות ועל ג'ל. כן. ועל כל הדברים שאנחנו מצווים להקפיד עליהם. אגב, כשמקפידים, אנשים ניצלים. אנחנו רואים את זה אחת לאחת, בכל היישובים, באמת. שמעון סוסן, תודה שעלית לדבר, חיבוק לקהילה הגדול. אנחנו כמובן לכם. נמשיך גם ללוות את הנושא הזה. ראש מועצת חבל למודיעין, תודה. כן. ואנחנו כל יום נדבר פה עם אנשים שקשורים ובני משפחה וחברים של קורבנות הנגיף הזה, כל יום נביא את הפנים. שאת עושה עבודת קודש בעניין הזה. אנחנו שליחים אנחנו. באמת, כי זה שליח... לא, אבל... אנשים לא שומעים את הסיפורים האלה, לא מדברים על זה. 1,500 נפטרי קורונה, ולא מדברים על הסיפורים שלהם, ואין להם כמעט תמונה, אין להם שם, וזה חלק מאיזושהי תפיסה שהקורונה לא פה. נכון. שהיא כאילו לא נמצאת כאן. וברגע שאת מעלה את הסיפורים האלה, אנשים מתחילים להפנים, אבל דינה, זה ולהבין מה שהפול... שהיא כאן, ולהבין כמה אחריות אישית יש להם. אבל גם הפוליטיקאים נכון, שאומרים, נכון. מדברים כל הזמן על המחאות, תראי את אלי אבידר, הם לא מבינים את הנזק התודעתי. יש פה שני מהלכים, כן, על החברי כנסת בהחלט יש הרבה מה לדבר, אבל גם תקשורת, אני מדבר עם אנשים, ואומרים לי, אין קורונה, בדיוק. אין. בתי החולים ריקים. ואני אומר להם, אני עכשיו הייתי בבית חולים, הם לפני קריסה. כל דקה אתה צריך לצאת, כי עוד חולה קורונה נכנס. לפני קריסה. פשוט לא יודעים. חברים, אנחנו הפסקת פרסומות קצרה, חוזרים, יש לנו עוד הרבה דברים מעניינים. חברים, חזרנו עוד קצת, נעסוק במחאות. מוטי קסטל מצטרף אלינו, ערוץ 20. מה נשמע? בסדר. צריך להגיד, אתה מוציא לנו את כל הצילומים מהמחאות, אני אמצא שם, ואנחנו רואים את כל התמונות. בוא ספר לי, כי אנחנו ככה מדברים, ואנחנו רואים, יש קו בין מה שקורה במוצאי שבת בבלפור, לבין מה שראינו אתמול גם ליד עמדת השידור של ערוץ 20. חד משמעית, יערה, לפי מה שאני מזהה,
מהעת האחרונה, כמו שאת יודעת, אני נמצא שם הרבה בהפגנות. אני טוען שגם מה שראינו אתמול, שהמפגינים שתקפו בברוטליות את ערוץ 20, זה לא מקרי. נדמה לי, זימרי אמר אתמול בשידור, שורה הקריאות של המפגינים לבוא למקום כי ערוץ 20 נמצא שם. ואני מזהה הרבה קריאות כאלה ברשתות החברתיות, להגביר את האלימות במטרה לעורר פרובוקציות ולעשות עד תקשורתי לעניין הזה, מה שהם רואים כהישג שלהם. בהפגנה האחרונה שהייתי במוצאי שבת, דקה לפני יום כיפור, לדוגמה, כן. ראיתי אלימות קשה כנגד השוטרים, ממש אני רואה אלימה בין הקריאות של האנשים שמארגנים את ההפגנות האלה לבין המציאות בשטח. אנחנו רואים את התמונות. נכון, אנשים תקפו שם שוטרים בצורה, גם פיזית, זרקו אליהם חפצים, דגלים, הוציאו את, באמת את תנועות מגונות, קריאות גנאי קשות, קראו בשמות של שוטרים. למעשה כל פעם ששוטר מנסה לבצע את עבודת האכיפה שלו, אם זה בעניין הקורונה, שאנשים שם מסירים מסכות, והיו הרבה אנשים ללא מסכות, במוצאי שבת האחרונה, והשוטרים נכנסים לקהל, הקהל מתנפל עליהם, הקהל, פשוט הם... סכנת חיים לכל דבר בתקופת קורונה. עד משמעית, היו שם, אני חייב לומר לך, שני בלשים שנקלעו לתוך ההמון, הקיפו אותם במשך דקות ארוכות, נצמדו להם לפרצוף, תקפו אותם. עכשיו, ישאל השואל הוא בצדק, מדוע המשטרה לא עושה עם זה שום דבר? מדוע? שאלתי את השוטרים במקום, שאלתי גם מפקדים וגורמים בכירים במשטרה שאמרו לי כך, למה שאנחנו נביא את אותם מפרי סדר לבית המשפט, אם בית המשפט משחרר אותם כלאחר יד? לדוגמה, אני רוצה לדבר איתך על הנושא של מפגינה, שריססה שוטר לתוך הפרצוף בגז פלפל, כן. לא דיברו על זה מספיק. נכון. בית המשפט שחרר אותה למעצר בית של יומיים, ואני מדגיש, היו מקרים חמורים בהרבה... לא, מעבר לזה, תשמע. מה שקורה, שכשיש מעצה, נניח, עכשיו יש הפגנת ימין ועוצרים איזה אחד, שניים, אני לא ראיתי אלימות כזאת בזה. תכף יתקנו את החברים רוצים, אני לא זוכרת אלימות כזאת במחאות ימין. אבל יש מעצר שניים, אז אתה יודע, אז ישר השמות שלהם בכל מקום וזה וזה. החברה האלה נעצרים, 13, 15, כמעט כל מחאה, אנחנו רואים את המספרים האלה, אני לא יודעת, אתה יודע, זה כאילו עכשיו אתה מחדש לי שעם מעצר בית. אנחנו לא שומעים על זה. יומיים. אנחנו לא שומעים על זה כמעט כלום, וזה תקיפת שוטרים מה שאתה מתאר כאן. אני אגיד לך יותר מזה, בסוף ההפגנה הזאת ישב שם ישי הדס, אחד המארגנים. כן. ודיבר עם המפגינים. מכירה, כן. והבחור אמר להם כך בזו הלשון, חבר'ה, מביאים מפגינים שנצרו לבית המשפט, ובית המשפט מגלגל אותם מכל המדרגות, אותם זה את המשטרה. מגלגל, הוא מתהדר בהישג שהוגשו אפס כתבי אישום. כנגד מפגינים שהתפרעו בהפגנות הללו, וזה מה שמלית את הרוחות, ואני אומר, יש קו ברור שאני מזהה לאחרונה, להסלים את האלימות, למשל, עושים רעש, מערכת הכריזה, אחרי המותרת, השוטרים עוצרים את זה, ישר עתירה גם לבית המשפט, זה גם אלימות פיזית וגם אלימות משפטית, ככה אני קורא לזה. מה שחשוב פה לשים לב זה שלא תמיד צריך גם אבל את הוואטסאפ, את ההוראה לצאת החוצה. יש גם רוח הזמן. ופה אני שוב חוזר לתיבת התהודה הזאת, שכולם מבינים לאיזה כיוון ללכת. ואם זה עכשיו אלי אבידר או יאיר גולן, שככה מסיתים, זאת אווירה, זה הדגלים השחורים. זה בית המשפט שלא לא, לא מאפשר למי שצריך לאכוף את החוק לשמור על הסדר. זה יועץ משפטי עכשיו. שעד עכשיו לא כתב מתווה. כן, ולא מאפשר לעשות פה סדר. עכשיו, שוטרים, הם גם בסוף מפחדים על עצמם. בסוף איש משפחה, הוא רק שוטר, הוא לא רוצה להסתבך. אז המון פעמים הוא גם לא מתעמת איתם. ולכן זאת בעיה מאוד מאוד חמורה. עכשיו, צריך לשים לב, אני תמיד מעודד את זה על עצמי. שנים אני עושה הרצאות על החברה הישראלית, ותמיד היה לי משפט. הייתי אומר, 250 אלף איש הלכו ברוטשילד, במחאת הקוטג', ביחד, בשיא החום באוגוסט, וחלון לא נשבר. היום אתה לא יכול להגיד את המשפט הזה כשאתה מדבר על החברה הישראלית. בקוטג' לא, במחאות אחרות ב-2011 כן, אני זוכרת אבל גם... אבל לא כמו שאנחנו... סתיו שפיר על הכביש, אני זוכרת... נכון, לא ברמה הזאת. זאת רמה, כן, חטיפה של מיקרופונים של ערוץ. אתמול ראינו חציית קו. או שלטים ש... או שיימינג לשוטרים. זאת חציית קו אדום. נכון. שלא ראינו, ואני חושב שאם המשטרה לא תדפוק על השולחן, אז אנחנו נהיה בבעיה. אבל גם נבחרי הציבור. הם מפחדים. גם נבחרי הציבור. אני חושב שלא יכול להיות, אגב, ששר לביטחון פנים לא דופק על השולחן ואומר, אני מחר מתפטר על הבוקר אם לא ייתנו לי לעלות את המפגינים האלה לזינזנה והביתה. לא, תסביר לי. מתן, הנה, תסביר לי אתה, למה השר אוחנה
שהיה שר משפטים מדהים. אני אגיד לך עוד משהו, שר משפטים? הנה, ניסן קורן באותו תפקיד, באותה נשימה, עברו 10 דקות, ואת רואה, יש לך כוח ועוצמה הרבה יותר. עכשיו, זה כי הדיפ סטייט נותן עוצמה לניסן קורן הרבה יותר מאשר לאמיר אוחנה. אבל אני עדיין מצפה לראות אנשים נשכבים על הגדר, נבחרי הציבור צריכים להישכב על הגדר, כי אם לא, אנחנו נהיה חברה בבעיה חמורה מאוד, כי אנחנו מנרמלים אלימות. בדיוק, מנרמלים אלימות ואנרכיה. אגב, גם בעניין הסגר עכשיו, אני רואה קריאות ברשתות החברתיות של אותם מארגנים להפר את הסגר ולצאת מתחומי הגזרה. יש לך גם נבחרי ציבור שאומרים. בושה וחרפה. חייבים לומר את זה, למרבה הצער והבושה. תודה, מוטי קסטל שלנו, ערוץ 20, ותודה על העבודה שאתה עושה. תמשיך, תודה על כל החדשות שמספק לנו. אגב, אומרים שאין פה עיתונאים. שטח. תודה. שטח לגמרי. לא, תדעי לך, תדעי לך, הוא מסכן את חייו. ודווקא ההפגנות שלכם, של השמאל, אני עמדתי בצד השני, ליד מנדלבליט, וצילמתי אתכם לפני 3 שנים שלא הייתה הקורונה. בהפגנות בפתח תקווה. נכון, והוצאנו שם גיליוטינה והכל. ארז צדוק, שלום. אהלן. ארז, פרשן כלכלי ערוץ 20, מצטרף אלינו. הקשבתי לרעיון הקודם, הקשבתי לרעיון הקודם אגב, כל מילה, כל מילה פשוט. תודה, תודה. טוב, ארז, בוא נדבר קצת כלכלי. אנחנו מדברים על מענקים, כן. אנחנו מדברים על עצמאים שנפגעים מהסגר הזה ולא יודעים מה יקרה מחר. כן, קודם כל אנחנו רואים את נתוני האבטלה עולים מדי יום, אם זה 14,000 מובטלים חדשים, חל"ת ואבטלה, כן. מאתמול, היה לפני זה 28,000, 40,000, כל יום, יומיים ככה אנחנו מטפסים במספרים. הגענו ללמעלה מ-900,000 דורשי עבודה נקרא לזה, כי זה גם מובטלים וגם אנשים בחל"ת. אנחנו מדברים על 909,000 נכון להיום, והנתון הזה עוד יצמח, אנחנו כנראה נגיע למעלה ממיליון מובטלים. כן. החדשות הטובות, יש כמה חדשות טובות, אחת מהן לגבי המובטלים זה ש-92% מהמובטלים החדשים מתחילת הסגר, למעשה מתחילת הסגר אנחנו מדברים על 178,000 מובטלים חדשים, 92% מתוכם הם בחל"ת ורק 8% הם מובטלים חדשים, וזה חדשות קצת טובות כי זה אומר שאנשים בחל"ת חוזרים הרבה יותר מהר לעבודה. אבל שוב, ככל שהסגר הזה יימשך, אז זה ייקח יותר ויותר זמן, ויותר אנשים שנמצאים היום בחל"ת יהפכו להיות מובטלים ויתקשו אחר כך למצוא עבודה בחזרה. לגבי החזרה לעבודה, פה אנחנו כבר מדברים על כמה גישות. שר האוצר היום יוצא בהצהרה שעכשיו בישיבת קבינט הקורונה הוא ינסה להביא לממשלה, הוא דורש בעצם שהקבינט יאשר קריטריונים הרבה יותר מקלים לחזרה לפעילות עסקית ממה שצוות המומחים מהטכניון המליץ למל"ל, ממה שגם פרופסור גמזו ממליץ. יש פה מאבק לאיך ומתי חוזרים לעבודה, הנוסחה הרגילה של בריאות וחיי אדם לעומת כלכלה שהיא גם קשורה לבריאות וחיי אדם, אין מה לעשות. ואני רואה שממלא מקום אגף תקציבים אומר, ממלא מקום ראש אגף תקציבים אומר שכרגע הם לא עוסקים בתקציב בכלל, כל עיסוקיהם זה בענייני להתגבר בעצם על הסגר והמענקים. תראי, איך אפשר לעבוד על התקציב? את רואה את השינויים לא, זה, פה, והשינויים ארז, הם דרמטיים מאוד. ארז, אתה יודע מה מצחיק? מאוד. זה היה ליבת הדיון עד עכשיו. כולם דיברו איתנו על התקציב, אמרו נכון. לנו, אי אפשר להתקדם בלי זה. כמעט נפלה פה הממשלה בגלל התקציב. עכשיו אומרים לנו, חבר'ה, בדיוק, אגב, גם איזו מפלגה פוליטית אמרה את זה. קודם להתעסק בקורונה, אחר כך כן. נביא תקציב. בבקשה, הנה הדברים. תראי. יש את ה... אני מחייך, זה ממש לא מצחיק, אבל את יודעת, מתערבבת פה המון פוליטיקה בכלכלה ברור, שלנו. ברור. אבל יש גם תאריכים מאוד דרמטיים לעניין הפוליטי עצמו, כי אם עד ה-23 בדצמבר לא יהיה תקציב לפחות ל-2020, אנחנו הולכים לבחירות ב-23 לדצמבר. כן. עכשיו, כמובן שכחול לבן רוצה ב-23 לדצמבר, סליחה, יהיה תקציב סוג של דו-שנתי, זאת אומרת, אמורים לאשר את התקציב ל-2020 כשנשאר בעצם שבוע לשנה הזאת, אבל אמורים לאשר גם את התקציב ל-2021. הוא
להערכתי לא יהיה מוכן בסוף דצמבר. יש פה הרבה עבודה למשרד האוצר על מה עושים עכשיו. את יודעת, מתוך ה-80 מיליארד שקלים שמשרד האוצר אישר לתוכניות התמיכה בקורונה, רק 30 מיליארד שקלים עד היום מומשו. 50 מיליארד שקלים נמצאים שם ברזרבות. זה חדשות טובות, כי זה אומר שיש מאיפה להוציא כסף כרגע. זה גם חדשות רעות. מתוך התקציבים שכבר יצרו. אגף התקציבים לא תפקד, זה, אתה יודע, אנחנו דיברנו על זה פה כל שידור כמעט. נכון. טוב. נכון, אבל יש, מאז שדיברנו קרו עוד כמה דברים קטנים, למשל, בנק ישראל, פרופסור אמיר ירון, נגיד בנק ישראל, אמר, ודיברתי על זה גם במקומות אחרים, אמר שהוא רמז בעצם שהאוצר מנפח תקציבים. הוא לא אומר את זה בלשונו, פרופסור אמיר ירון הוא אדם מאוד סולידי, מאוד אחראי, אבל הוא אמר שהתקציבים של משרד האוצר למלחמה בקורונה גבוהים משמעותית ממה שצריך, ממה שיוצא בפועל. במשרד האוצר כמובן אומרים שעוד לא הכל יצא, אבל יש כבר תקציבים שאנחנו יודעים שמחצית מתוכם בסך הכל תצא, לא צריך את כולם. ואני אזכיר לך שהיה ויכוח בין שאול מרידור לבין ישראל כץ, שר האוצר. ישראל כץ אמר בזמנו, תפחיתו את העומדנים של המלחמה בקורונה, אתם מגזימים. האוצר, שאול מרידור והפקידות אמרו, לא, אנחנו לא מגזימים, אתה טועה ומטעה. בסופו של דבר, ברור לכולם היום ששר האוצר צדק בעניין הזה, ואני אומר לכל מי שבוויכוח הזה אמר, מה שר האוצר מבין? כן. יש פה פקידות מקצועית. אז הנה הפקידות המקצועית, והנה התוצאות שלה, 30 מיליארד יצאו מול 80 מיליארד עומדנים. חלק עוד יצא, כן, זה לא שרק 30 מיליארד ינוצלו, אבל אם ינוצלו 40 או 50 מיליארד, עדיין יש לנו פה יתרות מאוד מאוד גדולות להוציא. יש פה שאלה אגב מעניינת, האם ארז, אנחנו חייבים לסיום, כדי כן, חייבים לסיים. כן. כן. שאלה מעניינת, האם האוצר עושה את זה כדי שיהיה לו כספים שהוא יוכל לנצל מחוץ לממשלה על פי החלטותיו, או שהוא מנפח את העומדנים כדי להגיד לנו, חבר'ה, אנחנו מוצאים עליכם הרבה כסף, אל תבקשו יותר. זו שאלה שנשאיר פתוחה בשלב הזה. תודה. תודה ארז צדוק, פרשן כלכלי ערוץ 20. תודה על הדברים. מעניין, מאוד מעניין, אולי תכף נספיק להתייחס. אני פשוט רוצה למהר ליהודית יפרח, יקירתנו, שלום. שלום. איך להציג את יהודית יפרח? היא קודם כל, היא דוגמת קורונה, היא מתנדבת בקהילה וזה. וגילוי נאות, אני חלק גם מהמיזם הזה, נכון, צריך להגיד. יוזמה של לסייע למי שאינו יכול, לבנות סוכה בקהילה. בגדר הגבלות הקורונה, 500 מטר וכו', זה ממש גורם לאנשים ללכת ולהגיד, אני דואג לשכן שלי. נכון. אז קודם כל, כבוד הוא לי שאת חלק מהגילוי הנאות הזה. אני רוצה רגע שנתייחס מאיפה זה בכלל הגיע. כן. כנהגת אמבולנס, אני גם נהגת אמבולנס כשיש לי קצת זמן, קצת זמן, והגיע אלינו מקרה לא מזמן בשכונה, אחת השכונות הגדולות בירושלים, זוג מבוגרים בני 89 ו-90 נפלו במרפסת. כשהגענו למקום, הזוג החמוד הזה, בעצם כל מה שהם ניסו לעשות זה לבנות את הסוכה בכוחות עצמם. נראה לי שזה נותן לנו את כל התמונה המלאה. למה היה בכלל נחוץ הסיפור הזה של בואו נעשה קהילה בונה סוכה, כי בטח כל הבדיחות ששלומית יצאה לחלט או ששלומית נמצאת בבידוד, אז הקהילה צריכה לקחת את התפקיד הזה שלה. ובעצם הרעיון, המיזם הזה, הוא הרבה יותר מללכת לעזור לאחרים. זה בעצם אנשים מתנדבים, ויש את השידוך הזה בין אלה שצריכים לבין אלה שיכולים לעזור, שיערה הגדרת את זה הכי נכון, בתוך מגבלות הקורונה. כמה כבר אנחנו יכולים לעשות בתוך מגבלות הקורונה? מסתבר שזה המון. זה ממש לדאוג לשכנים. עכשיו, את יודעת, עלה גם בינינו שיח על העניין הזה ש אנחנו לא מכירים את ה, זאת אומרת, אנחנו לא רואים את הערבות ההדדית שצומחת מהשטח. כלומר, בשביל שיהיה יותר אחדות בינינו, אנחנו צריכים להביא, להגיד לציבור, חבר'ה, אנחנו גוף אחד, אנחנו זרוע אחת, אנחנו צריכים לפעול אחד למען השני. בואו נדאג אחד לשני. זה לא יגיע משום מקום אחר. יש מספיק עמותות שעובדות, עושות עבודות קודש, אבל אנחנו בינינו, והכי קשה לי עם הערבות ההדתית שנעלמה, ואנחנו בינינו להגיד, אז גייסנו מוקד, האמת, פשוט גייסנו מוקד. זה נכון, פשוט אמרנו להם,
את זה אתם תעשו בגלל שיהיה מסה, זאת אומרת, אפילו לא שאלנו, והם כמו מוקד נפלא. אני חייבת להגיד שמעבר למוקד הזה, אנחנו מקבלים גם שיחות טלפון בפרטי, שאומרים, בכל זאת אנחנו צריכים איזה סיוע שהוא קצת שונה, קצת אחר, ופה באמת, מה שהגדרת את זה, היופי בפרויקט הזה או במיזם הזה, זה החיבור האמיתי לקהילה. זה נכון שהעמותות עושות עבודות קודש, באמת, כאילו נפלאות. אני חושבת שהגל השני של הקורונה הוריד אותנו לאיזה רמת אפס בערבות ההדדית, במורל, בתרבות הזאת של כאילו, עזבו אותי, יאללה, נמאס, וכל המיזם הזה בא ואמר, תעצרו שנייה, בסדר? עם כל הקושי, עם כל הפחד הזה לצאת, ועם כל מה שקורה מסביב, בואו, השכנים שלנו, ברחוב ליד, הבניין ליד, בואו נעשה משהו שאנחנו יכולים, לא צריכים להיות. גם יש פה מקום של שני העוזרים, שהמתנדבים יכולים למצוא קרבה אחד לשני. כלומר, מישהו שהוא בלפוריסט, והוא עכשיו עם דגל שחור, מבחינה תיאורטית, יכול עם הביביסט לעזור לבנות אותה. אין פוליטיקה בדבר הזה, כי בשיח בינינו, אתה יודע, ראיתי ציוץ של יהודה גליק, חבר הכנסת לשעבר, והוא אמר, ברוח הדברים האלה, יש המון פילוג ושיסוי ברשות החברתיות, ויש המון יוזמות חברתיות בשטח של אחדות וכולי. עכשיו בוא נגרום לעולמות להיפגש. כן, נכון. אבל זה מדהים, כי מה שיכול באמת להפגיש אותם, זה הדבר הזה, אני יכולה להראות לך תמונות מהשטח, באמת, של אוכלוסייה שלא הייתה נפגשת מעולם, ולא הייתה מסייעת אחד לשני מעולם, פתאום הם אלה ששמים את הסכך, והם אלה שבונים את הסוכה. הטלפון למוקד, מי שרוצה סיוע, או מי שרוצה להתנדב, בכל מקום בארץ, בעיקר מי שרוצה סיוע, כי יש מתנדבים שמוקד לב אחד מפעילים, 02-676-2044. אם יש לכם הורים, חברים, שקשה להם, מבוגרים או לא מבוגרים, מי שצריך עזרה בבניית סוכה, תוך שמירה על הגבלות הקורונה, תתקשרו לטלפון הזה, והם יסייעו, המתנדבים יסייעו, וכמובן מי שרוצה להתנדב, דינה, מילה שלך. תראו, זה, בעצם זה באמת הרוח שאנחנו חייבים איכשהו להצליח להתחבר אליה בתקופה הזאת, וזה הדאגה לשכן שלך, לאדם שאתה יודע שנזקק, לאדם שאתה עצמא, האחריות שלך, להסתכל רגע החוצה. נתקלנו כל כך הרבה בקשישים שנפטרו בדירותיהם, ולקח הרבה זמן לגלות אותם, בגלל שבאמת ההסתגרות הזאת, היא גומרת אותנו, והיא גומרת את הערבות ההדדית שלנו, והמיזם הזה מדהים, פשוט מדהים, את מדהימה, וזו הרוח, יערה, זו הרוח שאנחנו צריכים לקדם. כן, זה באמת מאוד מאוד חשוב, אני חושב ש... צריך לזכור, החברה הישראלית, להבדיל מחברות אחרות בעולם, אנחנו קיבלנו את הקורונה אחרי שכבה של משבר פוליטי שלא נגמר. אנחנו קמפיין בתוך קמפיין, בתוך קמפיין, אחד נגד השני. ועל זה קורונה, ועל זה משבר כלכלי, ועל זה משבר חברתי. וכל הזמן אולי יש את ההזדמנויות שאנחנו כל הזמן מפספסים, כן למצוא את האחדות הזאת, ואולי, בוא, שלומית בוא נעסוקה, שלומי וקובי מפגינים אחד נגד השני, בוא תחזיק פטיש. קהילה בוא נעסוקה, אתה הבנת את ה... אתה הבנת את ה... קובי רייטרים. יהודית, מילה על... בכל זאת דוגמת קורונה, דברים ש... ממש במשפט, יש לנו דקה אולי לסיום. טוב, דוגמת קורונה בתקופה הזאת, בטח באוכלוסייה... מציינת אותה נשיא בגל הראשון להתנדבות בקהילה. אבל הייתי צריכה להגיד את זה. היית צריכה. קיבלה את אותה התנדבות. שוב. בטח בתוך האוכלוסייה המבוגרת, שאנחנו רואים את הדגימות, בשונה מהגל הראשון, שהיה בו ככה איזו אטרקציית מרפסות, וכולם עמדו ומחאו כפיים לצוותים שהגיעו, לצוותי הרפואה שהגיעו, היום אנחנו רואים שבר בתוך הבתים, אנשים כבר מיואשים, אנשים מגיעים מתוך לבצע את הדגימות. דגמתי השבוע, קשיש בן 80 שאמר לי, אני חולה לב ורוצה לעשות את החג עם הבת שלי, אז אם תגידי שאני שלילי ואי שלילית, אז אנחנו נהיה ביחד חיוביים בחג. אמרתי לו, לא, חיוביים, בבקשה, לא. תהיו ביחד. וזה הקושי, פתאום שאנחנו מצליחים להסתכל להם בעיניים, ואנחנו רואים משפחות שלמות שבעצם כל מה שהם רוצים זה לחזלש את החיים שלהם, וכל מה שתלוי זה המטוש הזה. אנחנו צריכים להיזכר, צריך להיזכר. דרך המסכות את רואה אותם, ודרך ה... דרך המסכות, האלה, דרך החליפות, דרך המסכות, הרבה פעמים ככה אני יוצאת החוצה, ואז אני מקווה כל כך שהם מסתכלים בקוקר, ואני עושה להם ככה בשביל שיראו את החיוך שלי, ויבינו שהמסכה, לפעמים הם פונים אליי כגבר, לפעמים כאישה, לפעמים כל פעם בצורה אחרת, לפחות שהם יבינו שאנחנו עושים את זה לא כאקט טכני, אלא באמת מתוך רצון לסייע. כמה הערכה צריכה להיות לנו אליכם. ויהודית פוגשת את החיובים יום-יום, יהודית, את גם מבינה מה זה משפחה שפתאום אומרים לה, בן המשפחה חיובי, הכל עכשיו משתנה, אני אפילו לא מדברת על המצב, הכל משתנה.
הכל הכל משתנה. אני... ולא עלינו, ומדרדר ו... אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו באמת צריכים לשים את הלב עליהם, ובאמת להרגיש אותם בשטח, זה גם הקטע הטכני הזה שאנחנו צריכים להפריד בין המשפחות. תבינו, כשנהג אמבולנס מגיע לפנות חולה קורונה מאומת שנזקק לטיפול רפואי בבית החולים, אז אנחנו אומרים למשפחה, אתם נשארים בבית, אין ליווי, אבל משהו קטן, מיזם שלדוגמה מדה במרחב ירושלים עשה, זה נשים שיולדות בהדסה הר הצופים, שנחשב כבית חולים נקי מקורונה, ותוך כדי הלידה התגלו כנסיות של הקורונה. אנחנו צריכים לפנות אותם לבית חולים הדסה עין כרם. כמה קבוצה של נהגות שבגעות בתוך חצי שעה, מתלבשות מיגון ועושות... יהודית, תבואי יותר. יהודית, תפרח, תודה רבה. מתן פלג, דינה דיין, תודה לכולכם חברים. אנחנו נהיה כאן בשבוע הבא. אחרינו מבזק, ואחרינו כל העם עודד מנשה, יישארו עמנו.